שלום לכולם. אנחנו נלמד את דרך השם של הרמח"ל. מקובל מאוד גדול היה הרמח"ל. כמובן יש לו שפה מעניינת. בעלי השגה מדברים בשפת הענפים. לעתים יש שינוי כליל בלשון בהתאם לדור, בהתאם למצב, אבל בגדול כולם מכוונים לאותם דברים. מי שלומד את הדברים על פי היסודות רואה שכולם מדברים על אותו דבר בדיוק על המילימטר, המקובלים האמיתיים. אם כי לעתים הלשון שונה, ומי שלא בקיא בשפת הענפים ודאי לא מוצא את ידיו ואת רגליו, אם כי אפשר להבין מזה מוסר, להבין מזה עניינים, אבל ודאי ראוי להבין את הדברים כמה שיותר בפנימיותם, ובשביל זה צריך סולם. בלי סולם אנחנו לא יכולים. אז אנחנו נלמד את זה ברוח היסודות של בעל הסולם מביא לנו, שהתעברה בו נשמת הארי, שפירש את כל הזוהר הקדוש, נשמה שבאה בעשרה דורות לעולם, ברוך השם זכינו. האמת, שלא צריך ללמוד דברים אחרים. לכם את הדעת האמיתית של הגדולים. זה אפשר קצת לגוון, לטובל, אבל האמת שיש מספיק מה ללמוד בבעל הסולם. אולי איזה 10-20 שנה ללמוד טוב בעל הסולם, ואז להתפזר לספרים אחרים. כי רק אז נבין אותם באמת. אז עדיף להשקיע בעיקר. ככה אמר רבי הלל גפשטיין, ככה אמר הרבש, ככה אמר בעל הסולם בעצמו. אז למה אנחנו לומדים את זה? למטרות הפצה, קצת לגוון, קצת לאחד, זה המטרה שלי. ואני גם לומד הרבה זמן קבלה, אז אפשר קצת לטבל יותר. למדתי את הספר הזה לפני המון שנים, בגיל 17 אולי, ככה נרענן קצת את הלימוד בטיבולו של בעל הסולם, בעזרת השם נעשה ונצליח. כידוע, רמח"ל היה מקובל גדול, אמנם שרפו לו את הספרים, נידו אותו, כמו שקרה עם הרבה גדולים. יש לזה סיבה, כי הפנימיות באה במיעוט, יש עליה הרבה קליפות, הרבה התנגדות, כמו שאומר רבי נחמן. רואים שיוסף הצדיק, שוודאי היה גדול מאחיו, וודאי גם אחיו היו גדולים אגב, הוא לא היה יותר גדול מהם, ולא קיבלו אותו. כמו שרבי נחמן אומר, יש תורה של שבת, וצדיק של שבת, וצדיק של ימי החול. אז כל אחד במקומו, אבל הצדיק הגדול, קשה לקבל אותו כמו רבי מקוץ, כמו הרבה רבנים גדולים וצדיקים אמיתיים, כי הם מביאים את האמת, והעם אוהב את נביא השקר, לא את נביא האמת. נביאי השקר לאו דווקא הגויים. יש גם נביאי השקר בתוך היהדות. אבל שקר לאו דווקא בקטע של עבודה זרה חלילה, לפחות ברמת המעשה. שקר הכוונה, בחינת הלא לשמה. אז הלא לשמה זה שקר אגב שהוא מותר. כפי שאומר בעל הסולם, ששקר זה דבר יחסי. אנחנו רואים שאנשים משלמים בשביל לשמוע שקר במקום בידור, בצחוקים. השקר זה דבר שהוא יחסי. וכששקר עומד בפני עצמו, או שהוא מטרה, זה דבר רע. בעל הסולם גם אומר שאסור לשקר, אבל לא תמיד חייב לגלות את האמת. אז שקר בקטע שהוא מגלה טפח או מכסה, שזה שקר, למה? כי אתה לא מראה את האמת. זה שקר שהוא נצרך, שהוא חלק מתהליך. זה שקר שהוא טוב. כמו שאומרים שקר לבן. שקר שנוגד את האמת הוא אסור. אז בכל מקרה רואים שהרבה צדיקים גדולים לא קיבלו אותם, למרות שהם עצומים, או לא קיבלו אותם בדורם. בעל שם טוב, מי ידבר היום נגד הבעל שם טוב? אולי 1% מהאוכלוסייה, אבל הרוב מקבלים אותו. בדורו לא קיבלו אותו. יש לזה הרבה סודות, מדברים על זה בחסידות, לא נביא כאן את הטעמים, בשיעורי חסידות נדבר על זה. אבל בגדול הצדיקים האמיתיים היה למחלוקת גדולה. אז תשאל, למה על רבי שמעון בר יוחאי אין מחלוקת? כולם מקבלים אותו.
נכון, אבל מקבלים אותו רק בבחינת מקיף. בבחינת פנימי, הלוואי נזכה לעשות אחוז אחד או 0.1 ממה שהוא אומר, ותסתכלו תיקוני הזוהר, תסתכלו מה הזוהר אומר, מה רשב"י אומר. יצא מהמערה, שרף את כולם בעיניו. אז רואים שגם אם מקבלים אותו בכלליות, אותה אריזל, מקבלים אותו, שיעשו 2% ממה שהוא אומר, לא עושים. או שמקבלים אותו רק בחיצוניות. אז רואים שגם את המקובלים הכי גדולים, גם אם מקבלים אותם, בגלל שזה תיקון גדול לעולם, ויש מקובלים בבחינת אור מקיף, כמו נשמת רשב"י. אז צריך שהעולם יקבל אותם, אפילו ברמה הפשוטה. כי יש לזה מטרה. אז לכן יש צדיקים גדולים שקיבלו אותם ברמה של החיצוניות שלהם, מה שהם משיגים, המון העם אפילו. נקרא לזה בבחינת אור מקיף. באור פנימי לא קיבלו אותם. בוא, תעשה אחוז אחד, כולם באים לירצייט שלו, כמו שאומר בעל הסולם, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, אבל בוא, תעשה אחוז אחד ממה שהארי אומר, ממה שבעל הסולם אומר, ממה שרשב"י אומר. לא, לא עושים. למה? כי זה כבר אור פנימי. זה סיפור אחר. אבל יש מקובלים או צדיקים שהם באו להדגיש את האור הפנימי, את העבודה המעשית ואת הפרקטיקה ולא את הדברים המקיפים, לכן גם לא מקבלים אותם. כי פה זה דורש ויתור על האגו, על הגאווה, על הרצון לקבל. זה הרבה עבודה. זה אחת הסיבות למה לא מקבלים את הגדולים. כי זה דרך האמת, ככה המציאות גם בנויה. נסף קודם ליעקב, איך אומר הזוהר שאחד הדברים הגדולים בדור, הגדולים, סליחה, לא הגדולים, הגדולים הלא טובים, זה פני הדור כפני הכלב, זה רבני ערב רב, רבני שקר. והזוהר, תיקוני הזוהר, מדברים על כך רבות, מדובר על זה בחסידות. גם לא מדובר רק על הרבנים עצמם חלילה, אלא איך שהאדם משתמש ברבנים, שהוא לוקח אותם רק בשביל להזין את השקר שבו. אז כמובן, עלינו לקחת גם אחריות אישית. ולמה אני מביא את זה? כדי להראות איך המציאות מורכבת, שהרמח"ל, שהוא קודש קודשים, אחד מהיחידים שהבינו את הארי על בוריו, חלקו עליו בדורו. איך זה יכול להיות? גם על בעל הסולם חלקו פעם. לא, לא כולם, חלילה. אפשר לראות את ההסכמות בדורו של גדולי הרבנים. אבל בפועל, בפנימי לא קיבלו אותו. וב-20 שנה האחרונות, ב-50 שנה האחרונות, עם דגש על ה-20 או ה-15, כמעט כל העולם לומד אותו. לא משנה, בחיצוניות, נכון. חלק גם בפנימיות, ברוך השם. זוכר שאני חיפשתי מקום ללמוד, לא היה כמעט. גם בצאצאים, בנכדים, היה איזה ישיבה עם כמה תלמידים. גם מכובד. אבל היה ממש, היום כולם כמעט לומדים את זה, כולם מכירים. אז רואים שהמציאות מכריחה את עצמה. אז למה אני מביא את זה? שבאמת נבין מי זה הרמח"ל וכמה הוא גדול. אומר, כרגלנו בקודש, נפתח בציטוט על מעלת החשיבות וההתעסקות בפנימיות התורה. והפעם נביא ציטוט מהרמח"ל. אומר הרמח"ל, מן התיקונים הגדולים, באגרות שלו הוא מביא את זה, במכתבים, מן התיקונים הגדולים שנתקנו בעולם היה ספר הזוהר. כאשר נאמר, בכמה מקומות ממנו עצמו, כי הוא לגאולה הוכן, ולהצמיח קרן ישוע לבית ישראל. כידוע, הזוהר גם לא נכתב לדורו, אלא הזוהר נכתב לדור שלנו, לכן הוא היה גנוז. רבי עקיבא, הוא גילה בדורו את תורת הנגלה, אבל הפיץ אותה, אבל שוודאי פנימיות, תלמדו את זה במקום המתאים. רק זו שפה אחרת. אבל הפנימיות, הפנימיות, תורת הסוד, היא נכתבה לדורות שלנו, לא לזמנו, לכן הזוהר היה גנוז. הסיבה העיקרית הייתה גניזת הזוהר. לכן פעם באמת היה אסור ללמוד. היום, מתקופת הארי, חייב פיקוח נפש ללמוד. אבל באמת היה תקופה שזה היה צריך להיות גנוז. והתקופה הזאת מזמן עברה מהעולם. למה זה היה ככה? בגלל הנשמות, בגלל תיקונים מיוחדים בעולמות, יש לזה את הסודות של זה. אגב, החורבן של בית המקדש קרה כשהפנימיות ירדה בעולם. ושהיה חורבן ממש, התנתקנו לגמרי מהפנימיות. שבית המקדש הוא בעצם קישר בין הפנימיות לחיצוניות, בין העליונים לתחתונים. זאת אומרת, פעם באופן טבעי היה רוח נבואה בעם.
בזמן בית המקדש, היה כזה מין אור מקיף נבואי לכולם בחינם, ככה כמו ריאה כזאת של חמצן, בכל הפיח שיש פה היום, איך אומרים, כל הנחלים זורמים אל הים, היום אנחנו אומרים כל המפעלים שמשמור זורמים אל הים, לא הנחלים, נחל זבינה, היום מזרימים לנו אשן, ולא לא בבחינת עולם של הנפש. לכן, פעם היה, וואלה, נבואה טבעית באוויר, לכל יהודי. כמובן, היה עבודה ולא היה חסר מה לעשות, אבל היה רוח נבואה כזה באטמוספירה. זה הייחודיות של בית המקדש. זו תורת בית המקדש, שהנשמה היה, במבחינת מקיף אפילו, הייתה מורגשת במצוות, בדברים, עכשיו כאילו בחשכות נוראה. מבחינת החומרי גל, כי העולם השתנה, הנשמות השתנו, הקליפות השתנו והתפרטו יותר. אבל בגדול, החורבן האמיתי של בית המקדש זה היה שהפנימיות נסתרה מהעולם. זה החורבן האמיתי שהיה. כמו שאומר, שזה נכרה בגלל צנעת חינם. היו מקיימים תורה ומצוות, אפילו עוסקים בגמילות חסדים, אפילו יותר ממפעל הפיס. והיו עוסקים בגמילות חסידים, מקיימים תורה ומצוות, ועדיין נחרב. למה? שנאת חינם. שזה נקרא, זה מתבטא באהבת אחר כמוך, ובעיקר מתבטא באהבת המקום, שעובדים את הבורא בענת לקבל. וזה בעצם מה שגורם לפירוד ברוחניות. כי ברוחניות חיבור זה השוואה צורה. לכן הוא אומר, זה הוכן לגאולה, שזה הדור שלנו. תראו איך העולם השתנה. כל העולם פתאום נהיה לנו דינה, היינו אלפי שנים בגלות, בייסורים, בתלאות, פוף, כל העולם השתנה. זה לא סתם, כמו שמביא במאמר לסיום הזר. והתבאר בו דבר זה בכמה מקומות, בראי מהאמנה, ובתיקונים כמה וכמה פעמים, וגם פה בפרשת נשא, זה הציטוט המפורסם, ובגין דעתי דין, ישראל למיתה מילנה דחיי דיור, ואי ספר הזו, ובכון בהם מגלותי ברחמי. ובגלל שעתידים ישראל איתו מעץ החיים של ספר הזר הזה, יצאו בזכותו מהגלות ברחמים, אמן ואמן. עוד אומר המחל, והעניין הזה תלוי בעיקרים גדולים בעיקרי החוכמה ומושרש בעומקי ההנהגה אשר הכין ופעל האדון היחיד על עמו ועל נחלתו, נחותם הדרך אשר יגיעו בו אל הרב טוב ומכוון בראשית המחשבה. וצריך שתדע כמה חסרו ישראל בגלותם ומה תיקונים צריכים הם להם להחזירם לקדמותם. ובחשוב המשורר על העניין הזה והבין החסרונות הגדולים האלה, היה מתעונן ואומר, אותותינו לא ראינו, אין עוד נביא. זה מספיק לבינתיים. נלמד את פרק א', אנחנו יודעים את זה ביחד. בעזרת השם, נעשה ונצליח. נעשה ונשקיף. דרך השם, חלק ראשון, פרק א', אות א', מציאות השם. כל איש מישראל צריך שיאמין וידע שיש שם מצוי ראשון קדמון ונצחי. והוא שימציא וממציא כל מה שנמצא במציאות, והוא האלוק הברוך הוא. צריך שיאמין וידע. תחליט, להאמין או לדעת? להאמין בראש, לדעת בגוף. סוף כל סוף צריך להשיג את הדברים, כמו הסיפור המפורסם עם המשרתת שידעה שיש אלוקים, או אמרה שיש אלוקים, וזה שהשיג. יש את הסיפור המפורסם הזה, שהיה איזה תלמיד ישיבה שהלך שנים לחקור, ללמוד את השם, לדעת, וחזר הביתה מהישיבה, אני מספר את זה בקצרה, ואז אבא שלו שואל את המשרתת, תגידי, יש אלוקים? אומרת לו, כן. אז שואל אותו, אבא, מה ההבדל בינך לבינה? הנה, גם היא יודעת שיש אלוקים, בשביל מה הלכת לי שנים לישיבה? אמר לו, היא אומרת את זה, אני משיג את זה. אז אותו דבר פה. והדעת היום והשיבות האלה לבביך. זאת אומרת,
יש צדדים שהם אמוניים ותמיד יישארו אמוניים. זה נקרא ג' ראשונות, זה נקרא ראש הפרצוף, זה נקרא חוק, זה נקרא בחינת עתיק, שזה חייב להיות באמונה. זה כמו החלל שמקיף את הכל. אבל יש את בחינת המשפט, את בחינת הנקב, שזה ידיעת התורה. וזה חייב להיות בידיעה. כמו שאומר הרב, כמו שאומר הרבש, שארבעה בו נקבים נקבים, חלולים חלולים. נקב בחינת ידיעה, בחינת התורה, בחינת חיסרון שחייב וראוי להתמלא. בחינת משפט, בחינת משה רבנו, בחינת דת דקדושה, חלל, בחינה אמונית, בחינה שאסור שתתמלא. זה חייב להישאר באמונה. יש בנו שני צדדים, צד האמונה וצד הידיעה. חייב את שניהם. זה ראש, זה גוף, זה מוח, זה לב. צריך את שניהם. אנחנו לא סופרים רק לפי השמש ולא רק לפי הלבנה. אנחנו באמצע יהודים. צריך מדע. מדע זה דבר חשוב, צריך פרטים. אבל פרטים לבד הם דבר נפרד. צריך שהפרטים ישמשו את הכלל, שהפרטים יגלו את הכלל. וזה השילוב בין ידיעה לאמונה. זה נקרא יהודי, דת, תפארת יסוד, קו אמצעי. לכן הוא גם צריך להאמין וגם לדעת. לדעת בבחינת להשיג את מחשבת הבריאה, להאמין בבחינת מה שבין מחשבת הבריאה לעצמותו. שאין לנו תפיסה בזה, לעולם לא יהיה לנו. וזה תמיד באמונה. אבל משם ולמטה, בבחינת השוואת הצורה, בבחינת להשיג את האינסוף בעלונת להשפיע, צריך לדעת את זה, לא להאמין בזה. אבל לדעת, כמו שאמר, יאמין וידע. קודם כל אמונה, אחרי זה דעת. זה נקרא, והאדם ידע את חווה. דעת זה עניין של חיבור. דווקא המדע לכאורה מפריד. המדע מחפש הוכחה שאין בורא לפעמים. זה אפילו מצחיק. כי כל התפיסה של המדע היא תפיסה של פירוד. לכן ממילא היא לא יכולה לתפוס את הבורא. זה כמו שאני בא עם כלי חד פעמי, מחורר, לתפוס אינסוף. מה, זה בדיחה. איך תתפוס עם כלי מחורר חד פעמי את האינסוף? מה, אתה טיפש? בקוסטי את הקפה אתה תופס. אז אתה רוצה לתפוס לי את הבורא? את עצמותו, כמו הפילוסופים? תהיה רציני. לכן אומר שיאמין וידע, בבחינת חלל ונקב, שיש שם מצוי ראשון, קדמון ונצחי. מצוי כי הוא המציאות הוודאית, ראשון כי הוא הסיבה הראשונית להכל שאין קדמון לו, ונצחי כמובן. למה אין קדמון לו? כי אם יש קדמון לו, זה אומר שיש סיבה מעליו שמחייבת אותו לפעול. ואם יש סיבה מעליו שמחייבת אותו, אז הוא נברא, הוא לא בורא. לא עליו אנחנו מדברים. לכן הוא חייב להיות קדמון מחוץ למסגרת הסיבה והתוצאה. ונצחי כמובן. למה? כי כל דבר שהוא שני, אז הוא כבר נתון למציאות הזמן. יש שתיים, אז יש מעבר ביניהם, יש פה כבר זמן. אני מדבר על זמן רוחני. את הגשמי אנחנו אפילו לא סופרים בשלב הזה. אבל הוא מעל הזמן הרוחני אפילו. וזה גם בכדי משל ודמיון. כי אני אפילו לא יכול להגיד שהוא הזמן, מעל הזמן הרוחני. כי הזמן הרוחני זה מושג שאני תופס בתור נברא. בכלים שלי כנברא. אני מדבר על הכלים הרוחניים, שוב, את הגשמיות אני אפילו לא סופר בשלב הזה. אז ודאי אני לא יכול לתפוס את הזמן של הבורא. אז מה אני יכול לתפוס? לתפוס את הזמן המשותף בין מחשבת הבריאה לביני. שמחשבת הבריאה מייצגת את רצונו של הבורא כלפיי. כמו שאומר בפתח אליהו הנביא, ואנטו דאפקט עשר תיקונים וקרינן לן עשר ספירן להנהגה בעון עלמין. ונדבר על זה עוד. והוא שימציא וממציא כל מה שנמצא במציאות, והוא האלוק הברוך הוא. מה זה להמציא? להמציא מלשון, להוציא. למה? כי הבריאה היא מחוץ לבורא. מחוץ לבורא, אתה בטוח? כן, אני בטוח, זה לא תורת המזרח פה. הרצון לקבל הוא יש מאין. זה דבר שלא היה ופתאום נהיה פוף, קסם. איך?
לא יודע, רק הבורא מבין את זה. רק הבורא יודע לעשות יש מאין. אנחנו משיגים רק יצירה, יש מי יש. אבל הבורא, הוא עושה יש מאין. לכן להמציא מלשון להוציא. למה? כי הבריאה היא מחוץ לבורא. למה? כי הבריאה היא רצון לקבל. ובבורא אין רצון לקבל. אז מה זה שאומר שהנשמה היא חלק אלוקא ממעל? שאלה טובה. צריך ללמוד את זה בהקדמה לספר הזו, אבל באופן כללי, מדובר על האור שבנשמה, שהוא במקור שלו חלק אלוקא ממעל. אבל הכלי שבנשמה, זה דבר שהבורא ברא, שהוא יש מאין. האור אגב, דינו כעצמותו, למה? לפני שהוא בא לכלל כלי קבלה. למה? כי כל מה שלא נשיג, לא נודעהו בשם. אין תפיסה באור בלי כלי. זה החוק הראשון, כפי הבנתי, של חוכמת הקבלה. בעצם גם בעל הסולם מביא את זה. בתלמוד 10 ספירות, למה? כי כל התפיסה שלנו היא בתוך הבריאה. מה זה הבריאה? רצון לקבל. יש לו צורות, בעל מנת לקבל, מעט להשפיע, אבל בעיקרו הוא רצון לקבל. אני רוצה להיות מאושר, אני חיסרון שרוצה להתמלות. הבורא לא פועל בצורה כזאת. מבחינתנו הבורא, כפי שהוא מתראה אלינו, זה משפיע עליון, טוב ומטיב, שאין לו חיסרון, והוא השלמות הכי גמורה שיכולה להיות. למה אנחנו לא תופסים אותו ככה? זה עניין שאין לנו את הכלים. וזה נדבר על זה בהמשך. זה כמו המדע לפני 450 שנה, היה פרימיטיבי ביותר, וחשב שמה שיהיה זה כמה כוכבי לכת, ירח ועוד קצת סבירי כוכבים וזהו. ומי שהיה אומר שיש עוד כוכבים, היה כופר. גם במדע המודרני של זמנם, וודאי מבחינת הנצרות. אבל היהדות אמרה את זה לפני 5,000, 3,000 שנה, אברהם אבינו עוד אמר את זה. אמר קדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ספר היצירה. חז"ל בגמרא כמובן, מאיפה ידעו את זה? המדע, היה תיאוריות קצת לגויים בעניין, אבל ודאי היהדות לפני, אבל היה תיאוריות שלא הוכחו מדעית ולא היו מקובלים. היו מנדים גם את מי שהיה חושב אחרת, גם בנצרות, גם במדע, רק שהומצא הטלסקופ וגם לקח לו זמן באמת, בדקו את זה, רואו שזה באמת נכון, רק לפני 450 שנה פתאום המדע גילה שאנחנו לא פירור אפילו ויש עוד מלא כוכבים, גלקסיות ועולמות. מה השתנה? זה תמיד היה. השתנה כלי תפיסה שלנו. אותו דבר ברוחניות. אנחנו כאילו בגשמיות, בכלי חד פעמי, שנתון לזמן ומקום, דרך חילוף ותמורה, נפרדות ונפסדות. כשאנחנו באים רק איתו, אנחנו באמת לא תופסים כלום. וזה לא פשוט. אנחנו צריכים לגלות כלים רוחניים, ועל פי זה עולים בשלבי הסולם, במדרגות, ואז גם תופסים את הבורא בהתאם. זה כמו שיש לנו עוד רובדים בנשמה שהם מוסתרים. אנחנו צריכים לפתח אותם. זה התורה מלמדת אותנו לעשות, ובפרט חוכמת הקבלה. לכן לענייננו, הבורא, הוא המציא את הבריאה, שהיא נקראת רצון לקבל. למה? כי זה לא קיים בבורא. אין דבר כזה בבורא, רצון לקבל. רצון לקבל זה חיסרון, אין חיסרון בבורא. כמו שהרב תמיד אומר, אין שאלה בעצמותו. מה זה אומר אין שאלה בעצמותו? אין חיסרון בעצמותו. כי מה זה שאלה? שחסר לי משהו, אני רוצה לקבל מילוי. מלשון שאול, זה נקרא גם שאול, כי הבורא נתן לנו את הרצון לקבל, זה לא שלנו, אבל אנחנו בהחלט מרגישים שזה שלנו, ובעיקר בראש השנה. יותר מזה, זה הדבר שאנחנו באמת מרגישים שהוא שלנו. והבורא עשה טריק, הוא באמת נתן לנו את זה, אבל זה שלנו. והוא באמת עשה ככה, זה טריק מאוד יפה. אבל דווקא את האור, אנחנו לא מרגישים שזה שלנו. כי יכול להיות לי את כל הכלים, ואני לא מרגיש כלום, אני בדיכאון. למה? כי האור מגיע מהבורא. נמשך בהמשכה ישירה, יש מי יש. גם הכלי מגיע מהבורא, אבל בהמשכה בלתי ישרה. אבל זה משהו שהוא המציא. מה זה המציא? הוציא.
זה משהו שיצא החוצה, כי זה לא קיים בבורא. אוקיי, זה רק על פסוק אחד אמרנו, אולי לא נגמור את כל הפרק היום, כי אני רוצה שזה יהיה חלקים קטנים, אני לא רוצה להאריך. אוקיי, ב', שלמותו. עוד צריך שידע שהמצוי הזה יתברך שמו, אין אמיתתו מציאותו מושגת לזולתו כלל, ורק זה נודע בו, שהוא מצוי שלם בכל מיני שלמות, ולא נמצא בו חיסרון כלל. יפה. אין אמיתתו מציאותו מושגת לזולתו כלל. למה? כי כל זולתו, שזה הבריאה, זה רצון לקבל איזה חיסרון. וכל מה שהבריאה תופסת זה במסגרת הבריאה, במסגרת הרצון לקבל. זה כמו שאני בעולם חד-ממדי, אני לא יכול לתפוס עולם עם 10 ממדים. זה הכלים שלי. כמו שמי שרואה שחור לבן, עם עיניים שחור, שתופסות שחור לבן, לא יכול לתפוס צבעים. אין לו כלים. וזה רק משל. על אחת כמה וכמה, בנמשל עצמו. זאת אומרת, הבורא, הוא... אנחנו לא יודעים מה זה, אנחנו אומרים לו, הוא, אין לנו תפיסה בו, אין לנו תפיסה בעצמותו. כל מה שאנחנו תופסים אותו, זה דרך מחשבת הבריאה. אגב, זה מצוין, לא צריך לתפוס אותו יותר מזה, וזה גם לא יהיה חסר לנו. אומר בעל הסולם, זה כמו שלא חסר לאדם אצבע שישית. זאת אומרת, הנשמה במהות שלה, היא משתוקקת להשיג את הבורא יתברך. אבל... במסגרת מחשבת הבריאה. מחוץ לזה, אנחנו לא יודעים מה זה. לכן, מבחינתנו עצמותו, הרבה פעמים גם קוראים לאינסוף עצמותו. באמת גם דינו כעצמותו מבחינה מסוימת. למה? כי אין שם כלים. דיינו, יש שם כלים, מה זה אין שם כלים? מבחינה דלת אינסוף. נכון, אבל אין לנו תפיסה איך יש שם כלים. למה? כי מבחינתנו כלי זה שהוא נפרד מהאור, ולא היה תהליך כזה באינסוף. לכן זה דבר שהוא... אמוני, אנחנו לא תופסים אותו. אבל להשיג את האינסוף בתוך כלים, זה אנחנו נשיג, וזה גמר תיקון, וזה השלמות המקווה. את זה אנחנו חייבים להשיג. אבל זה יהיה בתוך מחשבת הבריאה. אנחנו אף פעם לא נשיג את עצמות הבורא עצמה. מבחינתנו עצמותו, זה רצונו להטיב לנבריו. זה האני המשותף בין הבורא לבריאה. זה המגשר... בין הבורא לבריאה, רצונו לטיב לנבריו, זה הבורא מבחינתנו, כי אנחנו רצון לקבל, רצון להיות מאושרים. אז אנחנו תופסים את הכל בתוך הרצון לקבל, זה ההוויה שלנו. אפילו האטומים עובדים ככה, יש להם מסרים אלקטרונים, מקבלים אלקטרונים, כל המציאות בנויה ככה ובפרט הנשמה. אם ככה נשמה זה לא אור כמו שאומרים במזרח, או שכמו שאומרים בחיצוניות היהדות חלילה, או בנצרות גם אומרים, אלא... דווקא זה הם אומרים אור והבורא פתאום מתגשם. פיססו לגמרי את כל התורה. אבל ביהדות נשמה זה התלבשות אור בכלי. זאת אומרת, הנשמה מרוכבת מאור וכלי. זה ההגדרה של נשמה. רק הדיוק הוא שהכלי שלנו הוא כלי רוחני מעבר לזמן ומקום, ולא כלי גשמי. זה כן. כשאנחנו אומרים שהנשמה יש לה כלי, אנחנו לא מתכוונים לכלי גשמי, ממש לא, אלא כלי הכוונה כלי רוחני מעבר לזמן ומקום. וזה, לומדים את זה בחוכמת הקבלה. לכן לא נמצא בו חיסרון כלל, למה? כי מבחינתנו חיסרון זה רצון לקבל, ואין בבורא רצון לקבל. וזה השלמות שלו. לכן הוא גם המשפיע הכי טוב, למה? כי אין לו רצון לקבל. כמו שאומר בעל הסולם, כל רע בעולם נובע מזה שמישהו רוצה לקבל עצמו ולוקח מלשני. והבורא מכיוון שהוא משולל מרצון לקבל, ממילא אין לו סיבה, מבחינה מדעית, הגיונית, אין לו סיבה להשפיע רע. למה אנחנו מרגישים הרבה רע? אם נהיה כנים, צריך ללמוד את זה. עכשיו אנחנו מדברים על הנוסחה של הדברים. כמו שאמרנו בהקדמה לפנים מסבירות, השלים שם שיש הבדל בין קיום המציאות לשכלול המציאות, בין קיום הוויית המציאות לכלכלת המציאות. יש כבר עניינים, קליפות, שבירת כלים, צריך ללמוד את זה במקומו. אנחנו לומדים עכשיו את הנוסחה הטהורה. ואולם הדברים האלה ידענו בקבלה מן האבות ומן הנביאים. כן, זה מאברהם אבינו, מאדם הראשון עוד. ויוסיגום כל ישראל במעמד הר סיני, ועמדו על המתתם בבירור, ולימדום לבניהם דור אחר דור כיום הזה, שכן ציוום
משה רבנו עליו השלום, דהיינו עליו השלמות, מפי הגבורה, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. ששכחה זה עניין של רצון לקבל לעצמו, שזה מסתיר את האמונה. והודעתם לבניך ולבני בניך. דהיינו, לפרטים ולפרטי הפרטים שבכל המציאות ובכל התפיסה של ההוויה שלך. בכל ההבנות שלך, בכל מה שאתה מוליד, ממוכניות ודאי וגם בגשמיות. אמנם גם מצד החקירה במופתים הלימודיים יומתו כל העניינים האלה, ויוכרח היותם כן מכוח הנמצאות ומשיגיהם אשר אנחנו רואים בעינינו על פי חוכמת הטבע, ההנדסה, התכונה ושאר החוכמות. שמהם תלקחנה הקדמות אמיתיות אשר יולד מהן ברור העניינים האמיתיים האלה. כמו שאומר בעל הסולם, שהאמת והשכל הבריא אחד הם. זאת אומרת, אם תיקח את השכל הטהור, המדעי מלשון ידע, מלשון חיבור, לא מלשון המדע שהוא מפריד, שזה צד הספק, אלא המדע בטבע האמיתי שלו הוא דווקא מחבר. כמו שאנחנו רואים, טכנולוגיה, מהירות האור, מעביר לכם ידע במהירות האור, חלקי מקדם שבירה של הסיבים האופטיים, שזה לא כזה מקדם גס, אגב, הוא מעביר את זה מהר. מי היה מאמין שנעביר ידע במהירות האור? פעם היית צריך לשלוח יונים, יונים של אותו מקום. תראו איך מעבירים ידע. לא אנחנו המצאנו את זה. זה דבר שכוכבים ככה מדברים ביניהם. זה דבר שקיים בטבע. אנחנו רק העתקנו את זה. אבל אם מי היה מאמין לפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, חוץ מקטע של טלפתיה ונבואה, אבל מי היה מאמין שיש שידור חי? מי היה מאמין? חזר לימינו, שידור חי ברוחניות זה נקרא נבואה. בלי לגים, משה רבנו היה לו נבואה בלייב סטרים, בלי לגים, בלי הפרעות, נגיד שרוצים לשדר מהחלל לפה, יש הרבה פעמים הפרעות ולגים ובעיות, משה רבנו משדר עד לאין סוף, בלי זמן ומקום, דרך חילוף ותמורה, סופר אונליין. השידור מגיע לפני שהוא מוציא את השידור, איך? כי זה מציאות אחרת, זה רובדים אחרים. זה כמו שהחלקיק יכול להתנהג כמו גל וחלקיק. הרוחניות היא עובדת אחרת. החוקים לפעמים הפוכים. קח את הפיזיקה הקלאסית. קח את תורת הקוונטים, מסדרים אחת השנייה. מבחינה טכנית, השמש לא אמורה לבאור על פי הפיזיקה הקלאסית. אין לה מספיק חומר כדי להתחיל היתוך גרעיני. אז איך היא עושה את זה? קסם. או בשפה של תורת הקוונטים שמתרצים את זה. איך הם קוראים לזה? יש לזה שם קוונטי, אפקט מנהור משהו. תסתכלו בגוגל, לא יודע מה אומר את תורת הקוונטים הזה. אז ההסבר היחיד שהשמש באורת זה על פי תורת הקוונטים. אין איזה הסבר איך היא התחילה את הבערה לפי הפיזיקה הקלאסית. אנחנו רואים שהחוקים הפוכים לפעמים. אבל אומר, אם תבדוק את זה בטבע, בשכל הישר, זאת האמת. כמו האבולוציה. המדע מסביר את האבולוציה. אגב, זו שיטה פרימיטיבית, אבל הרבה מהמדע עדיין דוגל בתורת דרווין. אומרים בכלל שהוא חזר בתשובה לפני פטירתו. אבל זה נובע מחוסר הבנה של הדברים. גם כמו ימי הבריאה. איך כתוב ויהי אור ביום א', הרי השמש נבראה ביום רביעי, לא? אז לא מדובר על אור השמש. האמת שגם ביום רביעי לא מדובר על אור השמש, מדובר על מדרגה רוחנית, אבל לא משנה, אבל אם נלך בענפים, בהשתלשלות. אז רואים הרבה רבנים היום, בפשט, מסבירים את זה יפה. יום, לא מדובר על יום שאתה מכיר במושגים שלך, יום זה יכול להיות עידן, אם נלך קצת לתורות מודעות, או תורת הנפש, הזמן לא קיים בכלל, הזמן קיים בתודעה. אז זה לא רלוונטי לפני שהאדם הראשון מדידת הזמן. הרוחני וודאי הגשמי. עוד אומר, מעשה בראשית, בצבענם ותפארתם נבראו. אבל המדע חוקר כאילו, אז מבחינתו הוא אומר, לקח לזה מיליארדי שנה, והוא באמת צודק בכלי המדידה החד פעמים שלו. אבל המציאות, גם אומרים את זה במפץ הגדול, שהזמן התנהל אחרת. אז זה הכל תלוי, כמו שאומרת תורת היחסות, בזמן שאני מודד. אולי בעוד מאות שנים, אולי יפתחו את תורת המתרים, אולי תתרחב תפיסת הזמן, ואז יבינו שבאמת העולם קיים 3,000 שנה.
למרות שכתוב בחז"ל באמת שיכול להיות שיש 7 פעמים 7,000, כי הזמן הוא באמת רוחני, אבל זה לא משנה. מה שאני בא להגיד שהזמן זה דבר יחסי. אבל אם נבדוק את הדברים בשכל הישר, המשוכלל, הטהור, אנחנו רואים שזה מסתדר לנו במדויק עם התורה. עד לנקודה מסוימת, כי יש נקודה שצריך אמונה, אבל שאר הנקודות זה מדעי לגמרי. באמת? לכן, גם האבולוציה, המדידה שלהם היא לא נכונה. הם רואים דמיון בין ה-DNA של העץ ל-DNA שלנו, כי יש את חוק ההתכללות, זה חוק רוחני. אז הם תופסים אותו בצורה גשמית ואומרים, נכון שהיה קצת שינויים אגב, היה קצת מוטציות, אבל הכלל הוא אותו כלל. אדם תמיד היה אדם, הוא נברא אדם, הוא לא נברא קוף והתפתח. לא, זה לא עובד ככה. אדם נברא אדם, קוף נברא קוף, על פי השורשים הרוחניים בעולם הרוחני. אז למה רואים קשר בין כולם? כי כולם היו בנשמת אדם הראשון. אז המדע רואה שהגוף מייצר סוכר או אנרגיית ATP בדומה למה שהעץ עושה. אז הוא אומר, אתה אבולוציה של העץ. או אם נלך למדרגה יותר משוכללת של הדג. ובאמת זה נכון מבחינה מסוימת, כי היה מייצג את חומרי הגלם של הרצון. את צד המופשטות. לכן לדגים הם כמו ראש כולם. והארץ מייצגת את מדרגת הארציות. העוף, סתם אין לו ידיים, יש לו כנפיים. זה לא סתם. אין לו ממשות. יש לו את צד, עוף זה כמו מלאכים. גם המלאכים יודעים לעוף. העוף זה סימן למלאך. לכן הם עפים. וכן הלאה. אז הכל הוא בעצם השתקפות של מדרגות רוחניות. שאומרים לנו לא לאכול בעל חי חי, כמו שהסינים מאוד אוהבים לעשות, שהאוכל רוקד להם על צלחת, מכילה מכבודכם. ובשבילהם זה מעדן, ואת היהודי שהנפש הבאמית שלו מקליפת נוגה, ולא מגיעים לקליפות הטמאות, זה מגעיל. לאכול כלב, זה מגעיל יהודי, את רוב היהודים, אלא אם כן הם נפלו חזק לגימל קליפות הטמאות, אבל אם לא, זה דבר שדוחה אותם, למה? מכיוון שהנשמה שלהם, כמו שמביא בבעלתניה ומביאים המקובלים, היא מגימל קליפות הטמאות, סליחה, קליפת נוגה, וכל מה שהשורש קרוב אליו, אנחנו נמשכים. מה שלא, אנחנו דוחים. אלא אם כן, הקליפות מנסות להשתלט עלינו, וזה עניין של חטאים ודברים, אבל באופן טבעי, האדם לא נמשך לזה. למה? כי זה לא השורש שלו. אבל רואים קשר באמת מדהים יותר מזה. אני הלכתי לעץ. נלך עוד יותר גבוה. אנחנו כוכבים, אנחנו בכלל אבולוציה של כוכבים. בוא נזרום. למה? הרי מאיפה האטומים מיוצרים? בליבות של כוכבים. אז אם נלך עוד יותר גבוה, אנחנו בכלל כוכבים. אנחנו לא אבולוציה של קוף, אנחנו אבולוציה של כוכב. אבל לא, אנחנו לא אבולוציה. ויצר השם אלוקים את האדם מן האדמה, ויפח בפיו נשמת חיים. זאת אומרת, כל ישות נבראה עם הייחודיות שלה. ככה הבורא עשה את זה. על פי המדרגות הרוחניות שזה מסמל, חלקי זמן ומקום. אבל המדע הוא לא ידע את הדברים האלה. אז הוא חוקר את הבריאה, הוא אומר, אני רואה דמיון לפה, אז זה התפתחות של זה. ואני אגיד את האמת, שמאקלה תפיסה חד פעמיים שלו, לכאורה הוא צדק. ככה הוא רואה את המציאות, ככה הוא מבין אותה. אבל זה לא היה ככה, וגם המדע, יש את הסיפור המפורסם עם ניוטון, אני חושב, שהוא בנה את המבנה המודולרי של גרמי שמיים, של הכוכבים, שסובבים מערכת השמש, ואז בא אליו איזה מישהו, אמר לו, וואו, איזה מדהים, איך עשית את זה, איפה, מי עשה את זה, מה? הוא אומר, זה קרה פה, פתאום נהיה פה. אמר לו, נו, באמת, תגיד לי את האמת. אומר לו, לא, זה ככה נהיה פה פתאום, פוף. אומר לו, מה, אתה צוחק? אומר לו, אומר לך, מה צוחק? הוא אומר לו, לא. אומר לו, אם את זה אתה לא מקבל, איך אתה מקבל שהכוכבים, שמספיק שאטום אחד לא יהיה מדויק? אין מציאות, או תת-אטום, סליחה.
אטום, אז יהיה סופרנובה, יהיה פצצות, אבל אם נלך לתת אטום, אין בכלל קיום מציאות כפי שאנחנו מבינים. אז איך זה לא יכול להיות מתוכנן? מה זה מתוכנן? אחדות, צד הבורא. בלי האחדות, השוואת הצורה, צד הנשמה, אפילו שבחומר, התאים שלי לא ידעו להתחבר פה. אם ניקח כל תא ותא בפני עצמו, זה דבר מת, אין לו קיום. איך הם יודעים לתת חיים? על ידי החיבור שלהם. החיבור מייצר חיים. יותר מזה, אפילו בכוכבים, החיבור מייצר חיים. מייצר חומרי גלם. אנרגיית השמש הייתה חידה בגדר אלפי השנים. בקבלה זה פשוט, זה נקרא זיווג דעקה. זה המקור לאנרגיה, זה המקור לחיבור. זה פשוט. אף אחד לא ימציא... המדע רגילה את זה במאות האחרונים, ביהדות זה ידוע. נרתיק השמש, כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם. אבל האמת שחזה לא דיברו על השמש הגשמית. באמת לא עליהם טלסקופ גשמי. הם דיברו על היותר גבוה, בהרבה שנות אור יותר גבוה. הם דיברו על העולם הרוחני. רק זה מתבטא בהשתקפות של המציאות הגשמית. ראו באתר, קבלה למתחיל, סוד המראה הגשמית. לא נרחיב בזה כאן, זה מתבטא. חלקי זמן ומקום, ליודעי חן, כשמש, כנרתיק השמש. אז איך הם ידעו את זה? כפי שהבאתי במאמר גלגל המזלות, אומר שמואל, נהירים לי שבילי דרקיה כשבילים דנער דעה. דהיינו, נהירים לי השבילים של הרחוב שאני גר בו כשבילי הרקיה. זאת אומרת, הוא ברור לו חוכמת הכוכבים, האסטרונומיה, כמו שברור לו, השביל ברחוב שלו. אבל איך? לא היה לו עיניים מיוחדות, לא היה לו טלסקופ בזמנם, אז איך היה נעיר לו? הוא לא דיבר על הכוכבים הגשמיים, הוא דיבר על העולמות העליונים, על שבילי הרקיע הרוחני, על הזוהר העליון, על זה הוא דיבר. ודאי מי שמשיג את זה, אז מה הבעיה בשבילו לספור תפוחים בשמיים? כי הכוכבים הגשמיים הם כמו תפוחים ביחס לכוכבים הרוחניים. ודאי. אז ודאי שהיה גם ידוע לו זה, כי אם אתה משיג את התת-אטום, אז מה, לא תדע, לא תבין בפיזיקה פשוטה של כמה גרמים של כוכבים. אבל הוא לא דיבר על הגרמים של כוכבים, הוא דיבר ברוחניות. על זה הוא דיבר. אותו דבר חזה, לכן הם ידעו את כל המציאות. כי מהשורש אתה רואה את הכל. וזהו חכם, הרואה את הנולד, דיינו שרואה את השורש. ממילא מי שמשיג את השורש, משיג הכל. לכן תורת הקבלה היא תורת השורשים. היא עוסקת בעיקרה, בשורשים הרוחניים. תבין את השורש, תבין את הכל. ככה המדע הרי מנסה. מה הוא מנסה כל היום בתותח אלקטרוני? למצוא את השורש, את החלקיק האלוקי, הם לא ימצאו אגב, כי אין דבר כזה. כי אמרנו שהבורא הוא ראשון, אי אפשר לחלק אותו. לכן לא ימצאו חלקיק אלוקי. מה ימצאו? נשאיר להם את זה, שיהיה להם מעניין. אוקיי, אז כמו שהוא אומר, לכן, למה כל ההרצאה הזאת? להראות שהמדע הוא בול עם התורה, המדע הטהור, המדויק, האמיתי, האיכותי, הוא מסתדר עם חוקי התורה. אמרו לי שהרבה רבנים מביאים משלים מתורת הקוונטים בהרצאות שלהם. אחד הלומדים ששומע אותי אמר לי את זה. נשמע הגיוני, למה? כי אני גם, אגב, מביא קצת לפעמים, אבל... כי בגלל שזה מדע יותר גבוה, יותר טהור, אז זה באמת יכול לגעת יותר בנקודות העמוקות. זה באמת... רואים שזה מסתדר. אגב, התורת הקוונטי באמת מהחוקים שלה הרבה דומה, רק דומה, זה עדיין לא... זה, כי זה עדיין בזמן ומקום, פשוט יותר עדינים. אז זה דומה באמת יותר כאילו לעולם הרוחני. למה? כי זה עמוק יותר, נוגע בנקודות שורשיות יותר. לכן זה טהור יותר, לכן זה יכול לראות תמונה יותר ברורה. לכן ככל שהמדע הוא טהור, כך הוא מראה את האמת. לכן כמו שהוא אומר, זה מוכח על פי חוכמת הטבע. חוכמת הטבע לא סותרת את התורה, היא תומכת בתורה. כי אם היינו בכלל מבינים מה התהליך פה שאני עכשיו עובר כדי לדבר, שלנו זה ברור, היינו מבינים מה זה נס. לכן הוא אומר, ההנדסה... כל החוכמות תומכים בתורה.
שמאים תילקחן הקדמות אמיתיות אשר הולד מהן ברור העניינים האמיתיים האלה. אם כי, לא נעריך, הנדסה, וזה לא מדובר על הנדסה גשמית, זה סימן, יש את זה גם בעולמות הרוחניים, את החוכמות האלה. ואומרם לא נעריך אתה בזה, אלא נציע הקדמות לאמיתם, יפה, גם הוא אמר, לא נעריך בזה, וגם אני לא אעריך בזה, ונסתדר הדברים על בוריאם, כפי המסורת שבידינו ומפורסם בכל אומתנו. אנחנו אנשי אמונה, אנחנו מוסרים מסורת מלשון מסירה, מדור לדור, מעולם לעולם, עד לאינסוף ברוך הוא. מה זה מסורת האמיתית? לא היסטורית. גם, מה זה המסורת האמיתית? מתחתית עולם העשייה, עד לאינסוף. זה נקרא מסורת. ג' הכרח מציאותו. עוד צריך שידע שהמצוי הזה יתברך שמו, הנה מציאותו, מציאות מוכרח, שאי אפשר להדרו כלל. למה? כי זה מחויב המציאות. זה היסוד הוודאי שהכל מושתת עליו. כמו שהרב אומר, ודאי הראשון, שמתחיל את הכל, כולל את הכל, ואי אפשר בלעדיו. זה היסוד לפני שהמחשבה בכלל מתחילה, לפני שהרצון מתחיל עד כדי כך. וזה אמוני אגב. הוא מסביר את זה כאילו בתהליך הגיוני, אבל יש שלב שההיגיון נמוך מדי כדי לתפוס את זה, כי ההיגיון מגיע ממחשבת הבריאה ולמטה, וזה מעל מחשבת הבריאה. לכן הוא פתח יפה שיאמין וידע, כי הדברים שצריך לקבל באמונה, אבל זה לא לגריאותה, זה למעליותה, למה? כי ההיגיון הוא מוגבל למציאות ההיגיון, למציאות מה זה היגיון? סיבה ותוצאה. מה זה היגיון ברמה מדעית? תהליך, הוכחה, ספק וודאי, סיבה ותוצאה, עילה ועלול, זה היגיון. ההיגיון זה משהו שאנחנו תופסים בחוקי הזמן, בחוקי המקום, בחוקי הרציונל, אבל ההיגיון מתחיל איפשהו ונגמר איפשהו. אבל האמונה היא מעל מציאות ההיגיון, היא מחוץ למציאות ההיגיון. יש מאין. לכן גם אומר בעל הסולם, שאין לנו תפיסה במהות של שום דבר. זה סוד גדול מאוד, למה? כי המהות של כל דבר נמשכת יש מאין, מהבורא יתברך. ורק הבורא יודע לעשות יש מאין. לכן לא רק שאין לנו תפיסה במהות הבורא, אין שאלה בכלל, אין לנו אפילו תפיסה במהות עצמנו, למה? כי עצמותנו הבורא ברא יש מאין. אז מה אנחנו תופסים? יש מי יש, יצירה. תופסים את ההנפשה שלנו, את הפירוש שלנו, מהמהות שלנו. ראו מבוא לספר הזוהר. ואותו בלתי נדלה באחר, עוד צריך שידע שמצוי התברך אינו תלוי בזולתו כלל, אלא מעצמו הוא מוכרח המציאות. דבר יסודי ביותר, אנחנו לכאורה כן תלויים, כמו שהרב אומר שהשלמות שלנו, אגב יש לנו שלמות, זה שאנחנו בריאה, אמרנו שזה חיסרון, לבורא, אבל לא לנו. זה השלמות שלנו. יפת, רעייתי ומומן בך. השלמות שלנו להיות בריאה. רק השלמות שלנו תלויה, מה? כמו שהרב אומר, בקשר שלנו לבורא. אבל השלמות של הבורא היא בלתי תלויה. למה? כי אין מישהו מעליו שצריך להשלימו. אבל אנחנו, יש משהו מעלינו שצריך להשלימנו. או בני אדם, או חתולים, או תרנגולים, או סביבה, או הספירות, או הבורא יתברך. אבל הוא, מכיוון שכמו שאומר בעל הסולם, שאין קדמון לו, כי הרי ממי יקבל? חזק. אז ודאי, השלמות שלו זה. דברים גבוהים, גבוהים מאוד. קשה להרגיש אותם. קל לדבר עליהם, כי השכל הוא טהור. אבל יש הבדל בין הרצוי למצוי. אנחנו יכולים לדבר על כל החומות שבעולם, אבל לא להרגיש כלום. למה? או להרגיש יבש. למה? כי זה כבר צריך לעשות עבודה, להביא כלים. ואנחנו מדברים כרגע בצורה שכלית, תאורה, אמונית. וזה מאוד פשוט הדברים פה. אתה צריך להרגיש את זה סיפור אחר. למה? כי פה אתה צריך לתאר את הגאווה, את הנוחיות, לצאת ממצרים. ועד שאתה לא עושה את זה, הכל מוסתר ממך. כמו שהוא אמר, באמת זה נקודה יפה. הוא אמר ש...
בבית הוא אמר, אשר אנחנו רואים בעינינו לפי חוכמת הטבע. אז אמרנו, הטבע האמיתי, הישר, הטהור, אבל הטבע הקליפתי, זה נקרא יוון, קליפת המדע, כאילו היוונים המציאו את המדע, כביכול הם השורש לתורות המדעיות, אבל הם לא השורש, זאת אומרת, הם ענף של קליפה רוחנית שנקראת קליפת יוון. קליפת הפילוסוף, זה נקרא ראש בלי גוף, שנקרא, גם הם מנסים תמיד לעסוק בעצמות הבורא הפילוסופים, בטיפשותם הרבה. וזה נקרא קליפת השכל. דווקא זה, השכל שהוא הכלי הכי גבוה לגלות, כשהוא בא בקליפה, הוא דווקא מסתיר על הבורא. למה? כי הוא פועל הפוך מהטבע שלו, הוא פועל כדי להפריד, ולא כדי לחבר. יש לשכל תכונה שהוא מחבר. כמו שרואים איך ההמצאות חיברו בינינו. זה גם יכול להביא לשואה גרעינית. למה? כי אם השכל לא כפוף לאמונה, אז הוא מפריד. כמו שאמרנו בזר, בספר דצניותא, השכל הישר, אפילו הישר, חייב להיות נביאה של האמונה. אם הוא לא נביאה של האמונה, אז הוא גם דבר שהוא נפרד. כי יש תלמיד, ויש לתלמיד הזה רב. ולרב יש את הרב שלו. ולרב שלו יש את הרב שלו. עד לרשבי, עד ליהושע בן נון, עד בקצרה, עד למשה רבנו, עד לבורא יתברך. זאת אומרת, תמיד יש מישהו מעליי, עד הבורא יתברך שהוא הסיבה הראשונית להכל. ושם זה אמונה. למה? כי זה הדבר הכי גבוה. לכן השכל הוא חייב להיות תחת האמונה, תחת עתיק הקדישה. זה נקרא בעולמות, יש פקיעה בעולמות. יש ניצוץ נברא ויש ניצוץ בורא. לכן כל השכל, אם הוא לא בא בשביל האמונה, אז הוא מפריד דווקא. הוא דווקא גורם לפירוד. איך בעל הסולם אומר? מה זה מדען גדול? שסותר את התיאוריה של המדען הקודם לו. לכן המדע בצורה הקליפתית שלו, יש עליו הסתרה מאוד גדולה. שוב, המדע המודרני באמת התפתח, כי הנשמות התפתחו, אז זה התבטא במדע, אבל עדיין המדע יש עליו קליפה מאוד מאוד כבדה של הסתרה. למה? עד שהוא יבוא בקדושה. לכן דווקא מדענים מאוד גדולים, הם, גם אם הם לא היו תמיד דתיים, אבל הם מאוד היו מאמינים. כמו שאיך איינשטיין אומר, הרבה פעמים שהוא התייאש ממה שהוא מבין, פתאום התגלה לו ההסבר לדבר. כי תמיד יש משהו שהוא מעבר אלינו. לכן כל השכל חייב להיות תלוי באמונה. לכן אמר יפה שמציאות הבורא אינה תלויה באף אחד. למה? כי אין סיבה ראשונית מעליו שהוא תלוי בה להשלים את עצמו. אבל אנחנו כן. והשלמות שלנו היא שלמות תלויה בקשר שלנו לבורא. או בעצם זה שהבורא מחיה אותנו. אבל השלמות של הבורא לא תלויה באף אחד. למה? כי הוא עליון על הכל. אנחנו גם אומרים את זה כדי לסבר את האוזן, כי אין לנו שום הגה בבורא. מבחינתנו, זה השלמות. אנחנו כביכול מגדירים את הבורא מדעית על ידי שלילת כל החסרונות. שהוא השלמות המלאה, התאורה, שאפשר לדמיין ולתאר לעצמנו. אני מתלבט אם לגמור את זה או לא, כמה זמן עבר. נעשה 60 דקות, מבחינת יגיעה את השיעור, אז אני אלך על עוד סעיף. ונשמור לפעם הבאה ש... אני מבקש לעשות לייקים ולשתף, ואז בהתאם אני אמשיך עם השיעורים, כי אני בעיקר מעביר את זה למטרות הפצה. היותו בלתי נתלה באחר. עוד צריך שידע שמציאותו יתברך אינו תלוי בזולתו כלל. הלו, סליחה, זה אמרנו. אלא מעצמו ברוך המציאות. איי, אבל איי ארוך. נשמור את האלה פעם הבאה. נסיים בציטוט על מעלת
החשיבות וההתעסקות בפנימיות התורה, אבל אולי לפני זה נסכם את מה שאמרנו. אמרנו שצריך להאמין ולדעת שיש מצוי ראשון, קדמון ונצחי, מעבר להכל, מעל הכל, שהוא הבורא יתברך, כמו שאומר הרמב״ם, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון. זה הבסיס להכל. כל מציאות ההיגיון מתחילה משם ולמטה. עוד אמרו שהדבר הזה, הדבר אפילו לא הישות, גם אפשר להגיד, זה הכל בכדי משל ודמיון, אבל נקרא, הבורא יתברך, ריבון עלמין, הוא שלם בכל מיני שלמות, והשלמות שלו לא תלויה באף אחד, וההשלמה שלו תלויה באף אחד, כי הרי ממי יקבל, ואין אף אחד מעליו, לכן הוא סיבה ראשונית ונצחית להכל. זה בקצרה מה שאמרנו, ואפשר לדבר על זה עד אין סוף. נסיים בציטוט על מעלת חשיבות ההתעסקות בפנימיות, ובעזרת השם שייכנס לליבנו קצת. ועל כן גם בריחת, זה מהרמח"ל ממכתביו, ועל כן גם בריחת משה ורשב"י היו על ידי הגזרה. זה ברח ממצרים, זה ברח מהרומאים. וכיוון שבבריחה הזאת נעשה ספר הזוהר, הנה כבר עניין התיבה קיים ועומד לכל מי שיזדמן אליו. כידוע, ספר הזוהר נקרא בהרבה מקומות תיבת נוח. למה תיבת נוח? כי הוא מציל ממי המבול. מה זה המבול? גאווה ואנוכיות, מי ומה, ספק, קליפות של ראש וגוף, בקיצור, כללות הקליפות הכי קשות שבאים להסתיר מהאדם את הבורא. וזה רק ספר הזוהר המגן. עכשיו ספר הזוהר, כמו שאמרנו בהקדמה לפי חכם, לא מדובר רק על למי שעושה את זה דיגיטלית. היום אגב המציאו את כל ספר הזוהר בתוך קמה, בהדפסה דיגיטלית מיוחדת. לא הכוונה לספר הזוהר שבתוך הפלאפון, ולא הכוונה גם לספר שבספרייה, אם כי זה הצינור הכי טוב וקדוש שיש לנו. בספר הזוהר, הכוונה למדרגות הרוחניות, ספר הזוהר מייצג בשורשים הרוחניים. ואת זה אנחנו צריכים להשיג. אנחנו מתחילים מהענפים, לטפס בענפים, וזה ספר הזוהר שבספרייה. אבל אל לנו להסתפק בגריסה או בזה, לא. צריך להשיג את הדברים. זה נקרא ספר הזוהר. הזוהר העליון, ספר זה ספירה, דבר המאיר, דבר המספר, כמו סיפור שמספר על המציאות, ככה הספירה מספרת על המציאות הרוחנית. זה סיפור שצריך, מלשון ספיר, שהוא מאיר, שצריך להשיג אותו. לכן זה נקרא ספר הזוהר, צריך להשיג את זה. וזה בעצם גם המגן הכי יעיל ופרקטי נגד המבול. מבול הדעות, מבול הקליפות, מבול התאוות, כל הדברים שבעצם מסתירים את העולם הרוחני ומסתירים את הקשר לבורא. לכן הוא אומר, הנדבק בספר הזוהר לא נדבק בסלוטאפ. נדבק זה השוואת צורה. מי שמגיע להשוואת צורה של המדרגות הרוחניות, ספר הזוהר מספר עליהם, כבר מגיע לאימא, דיין במדרגת בינה, מדרגת הנבואה. ויצאנו מן הסתרה אחרא, למה? כי הסתרה אחרא זה הסתרה. ואין לה קליפות אחיזה במינה, אלא בציפורניים ממוחסות. ואין צריך לו חבלי משיח, מלשון חבלי לידה, שזה דינים קשים שהמציאות תחווה והיא כבר חובה, של דיכאון, של תרופות, של סמים, של מלחמות, שהמציאות חובה והיא תחווה. בעיקר מבחינה נפשית, אבל כמו שבעל הסולם אומר, ראו באתר במאמרי המלחמה, גם מבחינה גשמית, אם יהיה צורך. כי הקדוש ברוך הוא משחק איתנו בצעצועים. כי אם ילד משחקים בצעצועים, אז לפעמים ילד לא מבין בדבר הגבוה, אז מדברים איתו בתפוזים. לא בהכרח התפוזים יעזרו לו להבין פיזיקה קוונטית, אבל זה כן טריגר טוב להתחיל ממנו. אבל אם הוא יבין פיזיקה קוונטית, אז אין צורך לדבר איתו בתפוזים. הרי זה יהיה מגוחך. או מי שבהשגה רוחנית, ממילא לא משנה לו כל כך מה קורה בחוץ. אז בכל מקרה הוא ינצל. אז תסבירו את זה ככה או ככה,
בכל מקרה זה המגן. כמוזכר ברעם ימנה פרשת נשוא, בעניין שהבאתי למעלה בתחילה. אוקיי, אז בזה נסיים. אז ראינו איך הסברנו דרך השם בצורה יפה, על פי בעל הסולם, על פי היסודות. וכמו שאמרתי בהתחלה, האמת שלא צריך ללמוד ספרים אחרים. צריך, אבל לא בהתחלה. כמו שבעל הסולם אומר, כמו שהרבס אומר, כמו שרבי הלל גלבשטיין אומר, כמו שהרב שלנו אומר גם למי ששומע. כי בבעל הסולם נמצא הכל, ומי שלא בעל השגה, הוא מבין את הספרים בצורה מאוד נמוכה. אז מי שחייב לטבל זה בסדר, אבל הדרך האמיתית, אם נדבר גלויות, זה ללמוד טוב טוב את בעל הסולם, להבין אותו, ואז אפשר להתפזר, וגם מי שישיג את זה יראה שהוא גם לא צריך דברים אחרים, אבל אפשר. אין בעיה להרחיב את העירייה, זה בסדר. אבל מתוך היסודות. אז זה האמת. אבל למטרות הפצה, למטרות קירוב, אני מניח שאפשר להקל וללמוד את הדברים גם ככה, אבל במסגרת הסולם. בלי סולם, לאן נגיע? חייב סולם. בלי סולם, חלילה אפשר ליפול, למות. הסולם הוא באלכסון. אפשר לטפס עליו. על אר, עדיף לטפס עם סולם. אבל, אם אני מטפס עליו ככה, בלי סולם, זה מסוכן. חלילה אני יכול ליפול. זה דבר ברוחניות. צריך סולם כדי לעלות ברוחניות. בעזרת השם שנדבק בסולם. תודה רבה. שלום לכולם. חזרנו אחרי הפסקה קטנה של החגים. התחלנו ללמוד את דרך השם לרמח"ל. היינו בפרק א', לא סיימנו אותו. נסיים אותו היום. ממליץ מאוד לשמוע את השיעור הקודם, עם יסודות מאוד חשובים להמשך הלימוד. הפרק הראשון עוסק בבורא יתברך שמו. אז נמשיך מאיפה שהפסקנו. שנזכה להידבק במחשבת הבורא. הידיעה בפשיטותו וייחוד עניינו. וכן שצריך שידע שמציאותו יתברך, שמו, מציאות פשוט, בלי הרכבה וריבוי כלל. וכל השלמויות כולם נמצאים בו בדרך פשוט. כן, כי מורכבות זה צד הבריאה, צד השניות. הבריאה מורכבת. בורא הוא אחדותי. כמובן זה אחדות אמונית. זה, כמו שהרמב״ם אומר, הוא הידוע, הוא היודע והוא הדעה עצמה. אבל זה אחדות שהיא באמת אמונית, כי אנחנו לא תופסים אותה. מכיוון שאנחנו נברא. אנחנו חלק. איך אומרים, הנשמה היא חלק. אבן הנחצבת מן ההר. על דרך משל. הבורא הוא לא מורכב, הבריאה היא מורכבת. שניים זה כבר מורכבות, מיעוט רבים שניים. אבל הבורא, יש לדייק, אנחנו אומרים הבורא, דהיינו, לא עצמותו ודאי. האמת שאנחנו אפילו לא יכולים להגיד על עצמותו שהוא לא מורכב. למה? כי אם אני אומר לא, זה אומר שאני אולי יודע מה כן. אבל מבחינתנו הבורא זה כמו עצמותו, כי זה ההגדרה של בורא, זה הסיבה הראשונית. איך אני תופס אותו כסיבה ראשונית עליונה ביותר. כמו שהרב אמר בשבת, שכתוב בזוהר, לך לך, שהקדוש ברוך הוא ירד, ירד בער, ירד לאברהם. מה זה ירד? הבורא יורד? מה זה הדבר הזה? מה זה אומר שהבורא ולא מלאך, נגיד ולא שליח? מה ההבדל בין הבורא למלאך?
אז הבורא, השם בורא, מה שאומר בתלמוד עשר ספירות, השם בורא מתייחד רק על החידוש, דהיינו המצאת יש מאין, שהוא בחינת חומר של הכלים מלבד, המוגדר בבחינת הרצון לקבל שבכל מהות, שבהכרח לא היה זה בעצמותו, התברך בטרם הבריאה. זאת אומרת, הייחודיות של הבורא, זה שיש לו את הכוח של יש מאין. וזה נקודת התפיסה הכי גבוהה שלנו את הבורא. את הקדוש ברוך הוא, את עצמותו, איך שהוא, איך שנקרא לו. ריבון העלמין, דאנטו חד ולא בחשבן, אנטו אילל קולינאין, סיטימה אלכו סיטמין, לית מחשבת אפסה בכלל. למה? כי המחשבה כבר זה חילוק, המחשבה מחלקת. לכן, זה הדבר עמוק ביותר, ולא כל מוח הסבילדה, כמו שאומרים, אבל מראש אנחנו מדברים על הבורא, שזו התפיסה הכי גבוהה שלנו אותו, בנקודה האמונית הכי גבוהה שלו אותנו, כמי שברא אותנו יש מאין, וזה צד אמוני באמת. ומהצד הזה אנחנו אומרים פשוט ולא מורכב ולא ריבוי, שלם ויחיד בכל מיני השלמויות, אחד יחיד ומיוחד. מה שאומר, כל השלמויות כולם נמצאים בו בדרך פשוט. מה הכוונה פשוט? בהשוואה אחת, זה הגדרה של בעל הסולם, פשוט זה אומר בהשוואה אחת, אבל לעניין פשוט, זה בלי מורכבות. שלם, אחדותי, וזה הדבר היחיד, שיחיד זה מלשון כבר אחד, אבל זה התפיסה הכי גבוהה שלנו, אותו, שהוא נקרא בורא, וזה תפיסה שהיא בלתי מורכבת, היא חייבת להיות יש מאין, תפיסה אמונית של יש מאין, כי מורכבות זה כבר יצירה. וזה הנקודה שהכי גבוהה שאני יכול לתפוס אותה. וזה לא פשוט בכלל. על עצמותו ודאי אני לא מדבר, כי אין תפיסה באור בלי כלי. לכן, אני תופס אותו דרך מחשבת הבריאה, דרך רצונו להטיב לנבראיו, דרך האינסוף. אבל שמה, אין לי עדיין הרגש לכלי, ואין תפיסה באור בלי כלי. כלי זה אומר שהוא מרגיש את עצמו נפרד, ואין שם הרגש נפרדות. אז אין תפיסה שם. לכן אנחנו עוברים את כל התהליך, שהנשמה יורדת לעולם הזה. זה מה שכתוב שהאור יתגשם. מה שכתוב שהאור יתגשם, לא הכוונה שהבורא חס ושלום יתגשם, כמו שמסבירים בנצרות למשל. הכוונה שבחינה א' ירדה, למדרגה של בחינה ד', שנהיה לה הרגש עצמי, שנהיה לה ממשות. מלכות וחוכמה די דומות. ההבדל הוא שלמלכות יש הרגש עצמי, שיברה את התהליך של הד' לבחינות האור ישר, אבל בבחינת הרצון זה אותו רצון. בחוכמה יש את הרצון לקבל את הגדול את האור. רק ההבדל הוא בתהליך. וזה דבר פשוט, לא פשוט, זה פשוט, אבל זה לא פשוט, למה? כי התפיסה שלנו היא דרך חלוקה. ויותר מזה, זאת אומרת, הדיוק הוא שגם הרוחניות היא מחולקת. זה שאנחנו אומרים שהרוחניות היא אחדותית, זה אחדות בבחינה של השוואת צורה. אחדות מבחינת חיבור, אבל זה לא אותו אחדות כמו אחדות הבורא שאנחנו מדברים, שהוא אחד, פשוט ומיוחד, בלי הרכבות. זה אחדות בדמיון לבורא, במסגרת הבריאה. זה נקרא השוואת צורה. זה לא נקרא השוואת חומר, כי לבורא אין חומר. מה שאנחנו אומרים שהבורא משפיע, זה לא החומר שלו. זה לא שיש לו רצון להשפיע, רצון זה חיסרון. אלא מבחינתנו, הוא המשפיע. אנחנו כנבראים, כרצון לקבל, מפרשים אותו בתור משפיע עליון וטוב. אבל הוא עצמו אין הגה ומילה. אבל אנחנו כן תופסים אותו דרך מחשבת הבריאה.
שזה נקרא רצונו להיטיב לנבריו. ובאמת הוא משפיע מבחינתנו בעניין הזה, אבל זה משפיע, איך שהרב אמר פעם לפני הרבה שנים, זה השפעה מטרתית, לא סיבתית. למה? כי סיבה זה כביכול חיסרון. אלא זה השפעה בלי סיבה. למה? כי סיבה זה נקרא אצלנו, במובן שלנו, סיבה זה משהו שמכריח. אם אני רעב, אם אני אוכל שווארמה עכשיו, חס ושלום, אז הסיבה שאני אוכל שווארמה כי אני רעב, אבל הבורא לא פועל מתוך סיבה, הוא לא פועל מתוך מציאות של חיסרון. אנחנו כן, כי אנחנו נבראים, אבל הבורא לא עובד ככה. אז זה באמת דבר שקשה להבין, זה צריך כאילו קצת לשים את הרצון בצד ולעלות לנקודה אמונית. אבל בכל אופן, אז זה גם פותר את העניין של הטעויות בתורות המזרח, שבעצם צריך לחזור להיות הבורא. ממש ממש לא. אתה לא יכול לחזור להיות הבורא. אתה לא יכול לבטל יש מאין. רק לבורא יש את הכוח הזה. אז אתה לא יכול לבטל את מה שהוא עשה. ויותר מזה, זה הייחודיות הכי גבוהה שלו. אז מה יש לבטל את זה? זה לא אשליה. יש עניין שהתודעה הגשמית זה אשליה, זה עניין אחר. אבל צריך גם לראות באיזה אופן היא אשליה ובאיזה התייחסות, אבל הבריאה היא לא אשליה, השתוקקות היא לא מחלה. לא, השתוקקות זה דבר טוב, רק צריך לדעת לצורה מתוקנת. אבל הדרך שלנו, הוא ידבר על זה בהמשך, אבל הדרך שלנו בעצם להיות אחד עם הבורא, זה לא על ידי ביטול של הרצון שלנו מבחינת החומר שלו, כמו שהמזרח אומר, תבטל את הרצון, יש תקלות עם מחלה, תהיה פתוח, תרגיש את הזרם, כאילו, אין אני, לא, אנחנו לא אומרים את זה. לא, אתה לא יכול לבטל את החומר, אתה לא יכול לבטל את מה שהבורא עשה, אתה תישאר, אתה חלקיק, תישאר חלקיק, זה בסדר, רק תהיה חלקיק שמחובר לאחד. תהיה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, תהיה חלק בתוך הכלל, תהיה פרט בתוך הכלל. וזה הייחודיות. ההבדל בין פרד לפרדס זה הסוד, זה הנקודה הפנימית. אתה צריך להיות פרט שמחובר עם הכלל, וזה התפקיד שלנו, וזה גם העבודה שלנו. אבל, למען הדיוק, פשטות כמו של הבורא לעולם לא נשיג, ואין צורך שנשיג. גם זה משהו שאנחנו יכולים לתפוס. אבל בתוך מסגרת הבריאה, בתוך מסגרת החלקים והפרטים שהוא עשה אותנו, דווקא שם אנחנו כן צריכים להגיע לאחדות. אבל איזה אחדות? של השוואת צורה, לא השוואת חומר. וזה משהו אחר לגמרי. צריך ללמוד את זה גם במקומו, זה דבר עמוק, זה לא איך אומרים? לא למשפט אחד, אבל עוד נדבר על זה. הלימוד כל הזמן מדבר על זה, אבל זה כלל ברזל. אנחנו כן צריכים להגיע לאחדות פשוטה עם הבורא, אבל זה אחדות פשוטה בצורה. בחומר לעולם לא. למה? כי אנחנו נבראים, אנחנו לא הבורא. בנצרות, השם ישמור, יש להם טעות הפוכה. מה הם אומרים? שהאור עצמו נהיה חלקי, כשהבורא נהיה חומר, שהכלל נהפך לפרטים, השם ישמור. במזרח הם אומרים שהבריאה צריכה לחזור להיות הבורא, שהיש צריך לחזור להיות העין. יכול להיות שהם יחזרו להיות עין, אבל לא עין כמו הבורא. בנצרות הם אומרים שהבורא עצמו נהפך לנברא. שהבורא עצמו יש לו צד של הנברא בתוכו. זה גם הדרך שלו להתקשר עם הנבראים. לכאורה זה נשמע טוב. אם אני מנהל עכשיו עסק, אני צריך להכיר את העובדים, אבל לא, זה עבודה זרה. כי הבורא הוא מחוץ לבריאה, זה הייחודיות שלו, השם בורא מתייחד רק על החידוש. הוא לא יודע בדעה של הנבראים, כמו שהרמב״ם אומר, כמו שבעל התניא אומר בשם הרמב״ם, וכמו שכל הקבלה מלמדת אותנו, זה החוק הראשון בקבלה, שאין תפיסה בעצמותו, אין תפיסה בלי כלים, ואין כלי בבורא, אז ודאי שזה רצון לקבל כלי מבחינתנו. אז ודאי אין תפיסה בעצמותו, סליחה. בבורא יש שורש לכלי. מה זאת אומרת שורש לכלי? כי הבורא זה כבר, אני מדבר כבר במסגרת מחשבת הבריאה. מחשבת הבריאה זה משהו שכבר יש לי נקודת קשר אליו, וזה נקודת קשר הכי גבוהה שלי. לכן אני יכול לדבר מזה בצורה אמונית.
זה נושאים עמוקים, לא פשוט. גם המדע, זה דווקא מאוד מעניין העסק הזה. המדע מחפש את החלקי כאלוקי כל הזמן. יש דבר יפה שבעל הסולם כותב על יסוד החומצי. אולי נביא את זה בהזדמנות אחרת, אבל יש מאמר באתר, אתם יכולים לראות, פנינה חוכמה, אם המדע ימצא את החלקי כאלוקי, קצת מדבר על הנושא, אבל בגדול, המדע מחפש את החלקי כאלוקי. אבל אין דבר כזה חלקי אלוקי, כי חלקי זה מלשון חלק, זה דבר שהוא נפרד. לא קיים חלקי שהוא אחדותי. הטבע של החלקי, של הנברא, שהוא שניות, שהוא נפרד, שהוא פרט. אז זה לא משנה, תחלק את זה עד אינסוף, זה המשיך להתחלק. אז הגעתם לחלקי שנקרא ניטרינו, שהוא הכי קטן בכלי מדידה שלכם, זה לא משנה. אם יהיה לכם, תהיו יותר מפותחים, תחלקו גם אותו. פעם גם חילקו את ה... פעם אמרו, האטום אין יותר כאילו מתחלק מהאטום. אחרי זה גם את האטום חילקו, אפילו את הגרעין של האטום חילקו היום. אפילו את הקוואקרים שמרכיבים את הגרעין של האטום, אפילו את נושא הכוח של הכוחות במציאות, הצליחו לחלק אותם, אבל זה תמיד יתחלק עד אינסוף, כי או עד הנקודה האמונית שזה נקרא בורא, ששם זה אחדותי, אבל זה אמוני, זה לא משהו שאתה יכול למדוד בסרגל, זה מעבר לסרגל, זה מחוץ למסגרת המדע. אתה יכול לתפוס את זה רק באמונה, כי המושג מדע זה מדע בקטע המדעי, כי מדע זה דווקא העניין של חיבור, אבל המושג מדע זה צד השכל, זה צד שמחלק. זה כמו שכסימן יפה שמודדים את הגל, הוא מתנהג כמו חלקיק, למה? כי ברגע שאתה מתערב, אתה... מחלק אותו, כי זה הטבע שלך, הטבע של חלוקה. זה לא סתם הגל החלקיק, בחלקיקים עדינים, הוא יכול להתנהג כמו גל, כי יש לה רצון את שני הצדדים, יש לו צד ההשפעה, יש לו גם את הצד, כביכול של תכונת הנשמה, של תכונת הגל, זו תכונה של אחדות, התפשטות, זרימה, שזה כמו צד, ככה אם לסבר את האוזן, זה כמו צד הנשמה, כמו צד ה... הבורא שבנשמה, הבורא שבבריאה נקרא לזה, זה כמו צד הנשמה שבנשמה, אולי יותר עדין. והחלקיק זה כמו צד הגוף שבנשמה. יש לנו את שני הכוחות האלה, נשמה זה לא אור פשוט. נשמה זה גם לא, זה ודאי לא גל גשמי, זה משל, אבל נשמה זה לא גל, זה לא חלקיק. מה זה נשמה? אור או כלי. במילים אחרות, נשמה זה גל או חלקיק. משל, לקחתי רגע מושגים קבליים, המשלתי אותם למושגים פיזיקליים. הנשמה, זה גל או חלקיק? החלקיק הוא גל או חלקיק? באמת המדע קצת מסתבך פה, מקבל את זה שיש לו את שני התכונות, הוא לא מבין למה זה, אבל בגדול הנשמה זה גם וגם. למה? כי יש את צד הרצון שבנשמה, יש את צד החלקיק, ויש את צד האור שבנשמה, בחינת החלק האלוק הממעל. צד הצורה שבנשמה, שזה צד הגל. יש לנברא את שני הכוחות האלה. הוא כלול משניהם. הנשמה זה לא כלי וזה לא אור. אין תפיסה באור. ואין תפיסה גם בכלי, בלי אור. אנחנו תפסים את השילוב של שניהם, שזה נקרא התלבשות אור בכלי. גם שיש כלי בלי אור, זה לא שאין לו אור. יש אור, הערת כלי. גם בחומר אפל יש אור, אבל לא אור. שאנחנו יכולים לתפוס. צריך לראות בספר היצירה למה לא, אבל עדיין תמיד מדברים מהכלים. אבל הבורא עצמו אין לו, הוא גם לא בפשטות הזאת, הוא מעל הפשטויות הכי גבוהות שאנחנו מכירים. כמו שאומר במקום אחר הרמח"ל, שאנחנו, גם בעל הסולם מביא את זה, שאנחנו כביכול מגדירים את הבורא דרך שלילת החסרונות. דרך זה אנחנו לומדים על שלמותו. זה כדי לסבר את האוזן, כי השלמות שלו היא מעבר לכל דמיון. כמו שכתוב, אל מי תדמיוני וישווה. זה דבר עצום מאוד. צריך לב כדי להבין את זה, צריך כלים, צריך הרבה התבוננות. לא סתם הרבה מקובלים, הרבה צדיקים גדולים אומרים,
להפעיל הרבה התבוננות, זה דברים לא פשוטים. זה דברים בכלל לא פשוטים, ודברים מדהימים. מדהימים. אבל ענייננו, ובעזרת השם שנזכה גם להרגיש את זה קצת, להפנים את זה, אבל כי זה מאוד משמח. למה? כי לכאורה הטבע של הבריאה זה נפרדות, פרטיות, אגוצנטריות, שינוי צורה. כוח המשיכה דוחף אותה לתוך הפרטיות. מצד שני יש אנרגיה שדוחפת אותה לצד השני. אנרגיה לא מובנת. אבל מי משחק ומי מכוון את כל זה? אחדות מדהימה לאין שיעור. ושוב, צריך לב. התורה מלמדת אותנו לקנות לב, אבל צריך לב כדי להתפעל מזה. כי זה החוק הראשון ברוחניות, אפשר להגיד, או בלימוד הקבלה, שאין תפיסה באור בלי כלי. אחד הנביאות של החוק הזה, זה שאין כפייה ברוחניות. למה? מה זה אין כפייה ברוחניות? הרב מביא יפה שבגשמיות יש כפייה, אבל ברוחניות אין כפייה. למה? כי אין תפיסה באור בלי כלי. אם אין לי כלי, אי אפשר לכפות עליי לקבל את האור. אין כפייה ברוחניות. למה? כי ברוחניות צריך כלים. רוחניות זה לא אור. רוחניות, אדרבה, מופת גלוי, אין חיסרון, נוהג בגשמיות כלל. אומנם כל החיסרון ושלמות טבוע ברוחני, כמו שאמר בעל הסולם. הרוחניות היא הכלי הכי ממשי שיש. אז למה לא מרגישים אותה? אז מביא, בחוכמת הקבלה ופילוסופיה, יש על זה גם מאמר נחמד באתר, זה גם מובא בפינה של פינה חוכמה, תראו את זה, אבל בקצרה, הוא אומר, יסוד החומצי, החמצן לכאורה, שרוב היצורים החיים בכדור הארץ, מורכבים ממנו, רוב הדברים. וחמצן, פחמן, וכן הלאה. חנקן, לא משנה, אבל חמצן זה היסוד העיקרי לחיים, כפי שאנחנו מבינים את זה. לפחות אצל רוב היצורים. מביא, לכאורה חמצן, אתה לא יכול לגעת בו, לא לחוש אותו, דבר מופשט. אז תגיד, הוא לא ממשי, הוא לא חומר. אבל עובדה, שבמצב צבירה, או בהתחברות מסוימת, אותו חמצן שלכאורה הוא מופשט, נהיה פתאום מים לשתייה, נהיה פתאום דבר ממש ממש מוחשי. יותר מזה, רוב היסודות מורכבים מזה. ואגב, בשאר האטומים, כך אטום מימן, כך אטום פחמן, כך אטום חמצן, לא משנה. לכאורה מאוד מופשט. מה זה, עד כמה מופשט? 10 מיליארד פעם יותר מופשט מהגודל של הספר הזה. פחות או יותר, תכפילו את זה ב-100 לפה, ב-1000 לפה. עד כדי כך מופשט. אבל, בתרכובת מסוימת, בחיבור מסוים, פתאום נהיה דבר מאוד מוחשי. לכן אומר, אותו דבר פה, הרוחניות היא כוח, היא כלי מאוד מאוד מוחשי. רק השאלה אם אתה תופס את זה או לא. על פי מה אתה תופס את זה? על פי מצב הצבירה. אז אנחנו צריכים להביא את עצמנו למצב צבירה מתאים, כדי לתפוס את הרוחניות. מה המצב הצבירה הטוב לתפוס רוחניות? או אם נעגל את הלשון, מה מצב הרוח? או מה מצב הרוח לתפוס רוחניות? מה מצב הצבירה לתפוס רוחניות? השוואה צורה. זה מצב הצבירה הרצוי. יכולה להיות חמה, קרה, מופשטת. צריך לחבר אותה בקו אמצעי. עוד מביא במקום אחר שהרוח לכאורה האדם לא יכול לאחוז אותו, לא להרגיש אותו, אבל ברור לו שאין לו קיום בלעדיו, ואם יקחו את הרוח מן הבית, ודאי האדם ימות. לכן הרוחניות היא מאוד מאוד מוחשית, אבל העניין שצריך כלים כדי להרגיש את זה, וזה עניין של התפתחות. וזה לא פשוט, צריך להתפתח, לעבור תהליך, לגדול, לחוות, זה עולם שלם, לא פשוט בכלל. אבל זה שאתה לא מרגיש את זה, זה לא אומר שזה לא קיים. והמדע המודרני התפתח הרבה, אגב, לא התפתח בגללו, התפתח כי הקבלה התפתחה בעולם, והנפשות התפתחו והתרבו בעלי המצאות בעולם, כי הנפש התפתחה, וזה התבטא גם במדע.
אף אחד לא ימציא פה כלום, העתיקו את חוקי הטבע, שגילו אותם ליום יום, ובגלל זה כל הטכנולוגיה. כמו שאני אומר, מעביר לכם עכשיו שיעור במהירות האור, חלקי מקדם שבירה כלשהו, דרך האינטרנט, דברים מדהימים, אבל לקחו חוק טבע, העתיקו אותו, התמירו אותו לחיי יום יום. מנורה פשוטה שמפיצה אור, דבר פשוט ביותר, אנחנו רגילים אליו. לפני 1,000 שנה זה היה כמו נס, אבל עכשיו רגילים לזה. אבל תחשבו קצת, התבוננו, איזה חוכמה יש בזה. הדרך שהאטומים שם רוקדים כדי להפיץ את הפוטונים עכשיו שרואים, היא מנורה פשוטה. כמה חוכמה עצומה יש בדבר כזה פשוט. אבל צריך לב התבוננות כדי להבין את זה. אבל זה היה משל. מה אני בא להגיד? שאף אחד לא ימציא שום דבר. בכל מקרה, המדע המודרני, הוא היום מבין. הוא מבין את זה בצעצועים גשמיים, אבל זה גם מכובד, זה התפתחות. כמו שהעולם מתפתח בהמון דברים. דיברנו על זה במקום אחר, שהאנושות הייתה ברברית, ופתאום כולם אומרים שצריך אהבה, אפילו צריך לאהוב מחבלים. תורת משיח נהיה פה, תאהב את כולם. אמנם מתגלה בדרך השלילה, אבל צודקים, צריך לאהוב את כולם מצד גמר התיקון. אמנם אסור להקדים את מטרת הבריאה לתיקון הבריאה, ובגלל זה גם כל הבלגן והמלחמות, אבל ברעיון הם צודקים, נכון? גם ערבים צריך לאהוב, ודאי. הם באו לתקן עבודה זרה בעולם. כל אחד עושה את התפקיד שלו, גם אם אתה לא תמיד רואה את התמונה. אבל מה שאני בא להגיד, המדע גילה היום שהחושים משקרים אותנו. מה שאתה רואה זה לא מה שקיים. עכשיו זה, הקבלה אומרת את זה 1,000 שנים, אבל היום המדע גילה את זה. אמנם הוא גילה את זה ברובד מוגבל של המציאות, הוא מתפתח עוד, נגיד הגיע לתורת הקוונטים, באמת פתח הרבה אפיקים, אבל זה עדיין עוסק בזמן ומקום גשמיים, לכן התפיסה מאוד מוגבלת. אמר גם דבר יפה הרב בשבת, במאמר השלמות, מאמר ההשגחה, שיש סדר בתפיסת המציאות, אני קודם תופס את המשגיח, את הכלל, ואז את המושגח, את הפרטים. אבל אם אני הופך את הסדר, יהיה לי בלגן, ואני לא אתפוס לא את זה ולא את זה. אז המדע, שהוא לכאורה, מדע זה מלשון דעת, חיבור. זה המדע, וידע האדם את חווה. זה עניין של התחברות. של חיבור בין ראש לגוף, שהגוף עולה לראש, תחבר עם האמונה של קו אמצעי. זה ההגדרה האמיתית של דעת. מדע בלשון הקדושה, זה נקרא דעת. יש ידוע, זה בתומעה, אבל או היום קוראים לזה מדע, אבל גם הידוע ניסו ללכת להרי החושך, גם המדע מנסה ללכת לעבר, לחקור, וזה בסדר, זה לא דבר רע. אבל המדע הוא מוגבל בצעצועים הגשמיים, בגלל הרבה סיבות ותפיסות. גם קוונטים זה עדיין צעצועים גשמיים, כי אתה תופס את הכל במסגרת זמן ובמקום, במסגרת 5 תחושים. זה לא משנה באיזה טלסקופ, תסתכל, ואפילו תסתכל בטלסקופ שיודע לסרוק אלקטרונים, אבל אתה עדיין מסתכל עליו בדרך התודעה הגשמית, אז אתה תראה את הדבר בהתאם. יותר מזה, שאתה מסתכל עליו, אתה גם מפריע. אז הגל פתאום מתנהג כמו חלקיק, הרסת את הניסוי. אבל, בכל אופן, המדע בצעצועים מקבל היום שהחושים משקרים. השקיעה, לכאורה זה שקר, זה אשליה, למה? השמש לא באמת שמה. כוח המשיכה מעוות את הקרני אור. ואז אתה רואה, השם, שאתה רואה אותו 8 דקות ו-10 שניות, אני יודע, באיחור. יש כאלה אולי מחמירים, עושים שקיעה לפי כוכב חמה, אני יודע, כדי לצאת ידי חובה גם במערכת השמש ולא רק בכדור הארץ. אבל אין צורך. אבל בכל אופן, החושים שקרים אותנו, אתה לא באמת רואה. אז עכשיו יש פה אטומים שמסתובבים קרוב למהירות האור, אני לא רואה את זה. יש פה עכשיו אורות שאני לא רואה, יש קרני רנטגן, יש כאן רנטגן, יש קרני גמא, יש גלי רדיו, למשל, הווי-פיי פה, לא הבאתי מחשב היום, אבל הווי-פיי עובד בגלי רדיו הרבה, יש גלי מיקרו, ואינפרד כמובן, הדברים, אולטרסגול למשל, החרקים הרבה אוהבים את הצבע הזה. אז המדע היום גילה את הדבר הזה, פעם לא היה ידוע, גילה את זה, חקר, גילה, אבל הוא הבין בעצם שהעיניים משקרות, אתה לא רואה באמת את הכל. יש הרבה רובדים שאתה מפספס במציאות, אז הסימן יפה, זה אותו דבר מבחינה פנימית. אם אין לי את הכלים, או את הערוצים, או
בלשון הקבלה זה נקרא צינורות המתאימים, או ההגדרה הכי מדויקת, אם אין לי את המסך המתאים, אני לא מסיק שום דבר. כלום. עד כדי כך, זה דבר חמור, תמשילו את המסך לטלסקופ, הטלסקופ עושה שבירה באור, שתראו את הפרטים, אז המסך גם מגלה לך את, על ידי זה שהוא מחזיר את האור, אתה יכול לראות את האור, אם אני אקרין לחומר אפל, הוא לא מחזיר אור, אני לא אראה את החומר האפל, אבל אם אני מקרין למשהו שיכול להחזיר לי אור, אז אני תופס אותו. דרך ההחזרה שלו, הפרחים, למה הם כל כך יפים? הם מחזירים את הגלי אור שסופגים מה שהם צריכים, והם מחזירים גלי אור מסוימים, ואז יש להם צבעים יפים. אבל כל התפיסה שלי היא דרך ההחזרה. הרי מה זה ראייה? האור, הפוטונים, נגיד, פוגעים בחומר, הוא מחזיר אור. אבל אני מפספס המון המון, העין שלי מראה לי בצורה מאוד מוגבלת את המציאות, העין הגשמית. יש כל כך הרבה פרטים ודברים שאפילו עכשיו קורים פה, או יצורים מיקרוסקופיים, או תהליכים מטורפים ביותר שקורים ברמה תת-אטומית, דברים מדהימים לאין שיעור והגה. ולא רואה אותם. אז זה אומר שהם לא קיימים. פעם ככה אמרו, אם אתה לא רואה את זה, אז זה לא קיים. היום מבינים שכן, יש דברים שאתה לא רואה. יש דברים שזה שאתה לא מסיק אותם, זה לא אומר שהם לא פה. והמדע התפתח מאוד, בזכות הקבלה, אבל התפתח, מבין את הדברים האלה. אבל מבין אותם בצורה מוגבלת, ועוד טעות, שהוא, מה שאמרנו במאמר השלמות, שהוא מגיע לחלק א', סליחה, לחלק ב', בלי חלק א', ואז אין לו יסוד, וכל הבניין מתפרק. זאת אומרת, הוא בא לחקור את הפרטים, אבל לא דרך הכלל. והכללים של תורת הגוונטים, למשל, שזה באמת כללים מפותחים וגבוהים מאוד, שאף אחד לא מבין אותם, עיקרון יוודאות, דהיינו לא מבינים כלום, אבל הם מקבלים שזה כללים כאלה, ואני לא מבין את זה, אבל עכשיו אני בודק את הפרטים לפי הכלל הזה, ובאמת זה מראה להם שהם בתורת הגוונטים התפתחו, הם מנסים דרך הכללים לחקור את הפרטים. יש לי כזה כלל, כי הרי הפרט סותר את הכלל עכשיו, אבל אני חוקר את הכלל לפי הפרט, ובאמת זה מסתדר לי. אבל זה עדיין כללים מאוד מוגבלים. אז זה לא פותר לנו את המשוואה, כי הכללים האלה הם גם פרטים. אלא צריך להתחיל מהכלל הכי גבוה, מה? שהבורא הוא פשוט. אם המדע יבין את זה, ישים את החלקיק האלוקי בצד, יבין את זה, יבין הכל. סליחה, יהיה לו פוטנציאל להבין הכל. הוא לא יבין עדיין הכל, למה? כי צריך לב כדי להבין. בשביל לב צריך תורה, צריך עבודת נפש, צריך אמונה והשגה. אבל יהיה לו סיכוי להבין. רגע, דיברנו הרבה, נמשיך. וכל השלמויות כולם נמצאים בו בדרך פשוט. פירוש, כי הנה בנפש ימצאו כוחות רבים, שונים שכל אחד מהם גדרו בפני עצמו. דרך משל, הזיכרון כוח אחד, והרצון כוח אחר, והדמיון כוח אחר. ואין אחד מאלה נכנס בגדר חברו כלל. כן, כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. את החלק שלו בתוך האני הכללי. כי הנה גדר הזיכרון, גדר אחד, כן. אך האדון ברוך הוא איננו בעל כוחות שונים. יש לו כוח אחד של הטבע, מבחינתנו. אף על פי שבאמת יש בו עניינים שבנו, הם שונים. כי הרי הוא רוצה והוא חכם. הוא יכול והוא שלם בכל שלמות. שזה מבחינתנו, דרך לבושה המוחין שלנו, דרך התפיסה שלנו, אז אנחנו רואים אותו בהרבה לבושים. אבל זה לא משנה את זה שהוא אחד. זה אנחנו עושים את ההבחנות האלה. כרגע אנחנו עושים אותם גם בחלקים, אבל לעתיד לבוא גם אנחנו נשיג אותם בעת ובעונה אחת. אמנם, אמיתת מציאותו הוא עניין אחד שכולל באמיתתו גדרו פירוש אמיתת עניינו, כי אין שייך גדר בו יתברך, אלא על צד היתר הלשון. גדר זה, זאת אומרת, עניין מושאל, אבל אתה לא יכול להגדיר את הבורא. כי אם אני מגדיר משהו, זה אומר שיש חוק שדרכו אני יכול לדבר ממנו. אבל הבורא הוא מעל החוקים, כי חוק מבחינתי זה רצון לקבל. אז אני לא יכול להגדיר את הבורא. זה כדי לסבר את האוזן.
כל משהו שלמות, ונמצא שיש בו כל השלמות, לא כדבר נוסף על מהותו ואמיתת עניינו, אלא מצד אמיתת עניינו בעצמו, שכולל באמיתו כל השלמות. שאי אפשר לעניין הוא מבלתי כל השלמות מצד עצמו, עוד פעם, שכולל ממתו כל השלמות, שאי אפשר לעניין הוא מבלתי כל השלמות, כן? מצד עצמו. זאת אומרת, הוא מחויב השלמות, מחויב המציאות. כמו שהרב תמיד אומר, האם הבורא יכול לעשות אבן שלא יכול להרים אותה? הוא לא יכול. הוא לא יכול מוגבל. לא. שלילת השלילה מראה לחיוב. מינוס כפול מינוס זה פלוס. זה שאני אומר שהוא לא יכול להיות מוגבל, זה לא מגביל אותו. אדרבה, זה מראה את שלמותו. היא תפיסת השגתנו בפשיטות כלל וכלל. והנה באמת הדרך הזה רחוק מאוד מהשגתנו בציורנו. נכון. וכמעט שאין לנו דרך לברו ומילים ומילות לפרשו. כי אין ציורנו ודמיוננו תופסים, אלא עניינים מוגבלים בגבול הטבע, הנברא. ממנו יתברך שמו. שזה מה שאנחנו מרגישים, ומביאים ציורו על השכל. בבורים, הנה עניינם רבים ונפרדים. ציור מלשון צורה. התפיסה שלנו היא דרך הצורה. השכל זה כמו הכלל שמחבר בין הצורות. אבל עדיין, זה צורות. כמובן, יש לו כלל מעלה, שזה אמונה. אבל ככה התפיסה שלנו עובדת. חושים, לא רק הכוונה לחושים הגשמיים, אלא לכל מערכת החושים של נבראים. יש חושים רוחניים גם. חוש מלשון שאני חש את הדבר, שאני משיג את הדבר. יש כל מיני דרגות של השגה. הספירות, הבחינות משולות לחושים. יש חוכמה, יש בינה, יש תפארת, יש מלכות, כמו שיש חוש הראייה, חוש הטעם, חוש הריח, חוש השמיעה, והחוש של הרגש, שזה אותו עניין של הטעם שמתפשט לגוף. יש כאלה אומרים בשביל חוש השישי, אבל זה מונח לא מדויק האמת. אפשר להגיד שיש את השכל שהוא כמו החוש השישי, אבל הוא בעצם כמו הכלל, שכולל את הפרטים והוא לא פרט בפני עצמו. זה כמו היסוד, הצדיק, שהוא לא, הוא לא בפני עצמו, אלא הוא כאילו מחוץ לפרטים, הוא משהו מיוחד, הוא לא נמנע בין הפרטים. אבל לענייננו, בבורים הנה עניינים רבים ונפרדים. אולם כבר הקדימונו שהאמיתת מציאותו יתברך שמו אינה מושגת. ואין להקיש ממה שרואים בבורים על הבורא יתברך שמו. כי אין עניינם ומציאותם שווה כלל שנוכל לדון זה מזה. מזה על זה, נכון? יפה. כי אני לא יכול להשוות אל מי תדמיוני ואשווה. אפילו את הבורא, כפי שאני תופס אותו בתור נברא שרוצה להטיב לי, גם לזה אני לא יכול לעשות השוואה. אז לא עצמו, לט מחשבת הביסה בכלל. עד יודע פרק תסיר תיקונין. מקרינו לנו נספירנו, נתנו דרכים להשיג אותו, אבל להשיג אותו דרך מחשבת הבריאה. וגם לא חסר לנו יותר מזה, אם נשיג את מחשבת הבריאה, זה ההשגה המלאה שלו, שלנו אותו מבחינתנו. לא צריכים יותר מזה. זה גם במהות של הנשמה, היא משתוקקת להשיג אותו. היא משתוקקת להתחבר למקורה, שזה האינסוף. שזה הבורא מבחינתנו. זאת אומרת, מבחינתנו זה הטבת הבורא, רצונו להטיב לנברא, וזה נקרא מחשבת הבריאה, שהכל נמצא בפנים. כשנשיג את זה, השגנו אותו מבחינתנו. אבל זה לא הוא עצמו, אלא זה הקשר, זה נקודת הקשר בינינו, המקום המשותף בינינו. ואנחנו גם צריכים יותר מזה, זה כמו שלא חסר לנו אצבע שישית. זה השלמות שאנחנו צריכים להשיג. אבל עדיין הוא מעל כל השלמויות, מעל הכל. מעל מחשבת הבריאה אפילו. לא יכולים לדבר מזה, אבל הוא מעל זה. גם מה שאומר גם יפה, האור דינו כעצמותו. אמרנו שאין לי תפיסה ביש מאין, אין לנו תפיסה ביש מאין, כי זה צד הבורא. זה משהו שמקבלים אותו, באמונה, כמושכל ראשון, כמציאות נתונה. רק לבורא יש כוח של יש מאין. אנחנו תופסים דרך היש מי יש. אבל יש מי יש שלנו, זה יש מי יש לא כמו של הבורא. מה זאת אומרת? האור
מתגלה בבריאה על דרך יש מי יש. ששם הבורא נקרא יוצר. דרך הטבת הבורא, אנחנו קוראים לבורא יוצר. כי ההטבה מתגלה לנו בצורה של יש מי יש בבריאה. מה זה אומר שהיא מתגלה בצורה של יש מי יש? זה אומר שהאור תמיד היה, אין בו שינוי. רק ברצון היה שינוי, ברצון נברא, הוא דבר חדש, האור תמיד היה. לכן הרצון מתגלה לנו בצורה של יש מאין, זה דבר שלא היה ונהיה, אבל האור תמיד היה. אז זה מתגלה בצורה של יש מי יש. אבל זה יש מי יש שמתגלה לנו בתפיסה שלנו. זאת אומרת, זה כמו היש מי יש שבתוך הבריאה עצמה. אבל יש עוד יש מי יש מאוד מיוחד, שזה היש מי יש של הבורא עצמו, של האור עצמו, לפני שבא לכלל קבלה. ואז אומר בעל הסולם שהאור לפני שבא לכלל קבלה דינו כעצמותו. למה? בדיוק, זאת התשובה. כי אין שום הגה ומילה באור עצמו. כלום. כלום של כלום של... אפילו אני לא יכול להאמין בזה. גבוה מעל גבוה. מחוץ ל... מחוץ. אין מה לדבר אפילו. אבל איפה כן יש להתחיל לדבר בצורה אמונית? ביש מאין. במקום הכי גבוה, שהוא ברא אותי כנברא, כרצון להיות מאושר. בתוך הרצון הזה, אני מרגיש שהרצון בא יש מאין, בא מהבורא. דבר שלא היה ונהיה, כי אין את זה ודאי בבורא, כי הרי ממי יקבל? שם הוא נקרא בורא, והוא נקרא יוצר דרך ההטבה שהוא נותן לי. וזה... זה רק דרך של התגלות האור ברצון שלי, אבל את האור מחוץ לרצון שלי, זה כמו עצמותו, אני לא מדבר מזה. לכן זה עוד כלל, שכל מה שאני מדבר על האור, זה רק מהתפעלות הכלי מהאור, אני לא מדבר על האור עצמו. אמרנו כלל אחד, אין תפיסה באור בלי כלי, נכון. אבל גם מה שהכלי תופס, זה רק התפעלות שלו מהאור, זה לא את האור עצמו. זה את המקום המשותף בינו לבין האור. וזה גם דבר עמוק, אבל ככה זה עובד. אוקיי. אולם, כבר, אוקיי, אז נושא הבא, אין שום שווי, שיווי ושיתוף הבורא וברואה. אולם כבר הקדמנו שאמיתת מציאותו התברך, שמו אינה מושגת. ואין להקיש ממה שאורים, אוקיי, זה קרן. אין לנו אלא קבלתנו וגם בטבע טבוע האמת, אבל זה גם כן מן הדברים הנודעים מקבלה, כמו שהזכרנו, מומתים בחקירה על פי הטבע עצמו, בחוקותיו ומשפטיו, שאי אפשר על כל פנים שלא יימצא מצוי אחד, משולל מכל הטבע, חוקותיו וגבוליו, מכל היעדר וחיסרון, מכל ריבוי והרכבה. כן, כי חומר זה דבר שנתון לחוקים, נתון להרכבה. מכל יחס וערך ומכל מקרה הברואים, שיהיו הסיבה האמיתית לכל הנמצאות ולכל המתיילד בם. כי זולת זה, מציאות הנמצאות שאנו רואים והתמדתם היה בלתי אפשר. עוד פעם, על פי הטבע עצמו וחוקותיו ומשפטיו, אי אפשר על כל פנים שלא יימצא מצוי אחד משולל מכל הטבע. חוקותיו וגבולותיו, מכל ידע וחיסרון, מכל ריבוי והרכבה, מכל יחס וערך, מכל מקרה הברואים, שיהיו הסיבה האמיתית לכל הנמצאות ולכל המתיילד בם, כי זולת זה מציאות הנמצאות שאנו רואים והתמדתם היה בלתי אפשר. זאת אומרת, המושכלות ראשונים, כמו שהרב תמיד אומר, מה זה הוכחה? הבאת הספק אל הוודאי. זאת אומרת, השכל עצמו הישר מחייב את זה שיש משהו שהוא מעל השכל, שהוא מחוץ למסגרת השכל. כי ההוכחה זה הבאת הספק אל הוודאי. מי זה הוודאי הזה? הוא מעל מסגרת השכל. הרי עצם זה שאני רוצה הוכחה, זה אומר שיש דבר שלם שאליו אני רוצה להגיע. אחרת מה יש לי להוכיח? לכן הוכחה זה הבאת הספק אל הוודאי. הבאת החיסרון אל השלמות. משמע שיש שלמות שהכל נובע ממנה. לכן השכל הישר עצמו מחייב אותנו
שיש דבר שלם שהוא מעבר להכל, מעל הכל. המדע מנסה לחפש את זה בצורה של חלקיקים, אבל עוד פעם, חלקיק זה מלשון חלק. הוא לא ימצא את זה בצורה כזאת. אלא הדבר הזה הוא לגמרי מעל הבריאה. או מעל הרצון לקבל, מעל הגשמיות. והשכל הישר מחייב את זה. הרי יש כזה סדר בבריאה, כזה חוכמה, כזה שלמות. לא יכול להיות שזה מקרה, לא יכול להיות שזה פרטים בלי כלל, לא הגיוני. המדע, נגיד ברמה תת-אטומית, מגלה דברים מדהימים, שחלקיקים, אפילו שאתה מפריד, תת-אטומים, שאתה מפריד ביניהם, הם עדיין משפיעים אחד על השני. זה בלי, אפילו שמת אותו בגלקסיה אחרת, דברים שלא לא מובנים לחוקי הפיזיקה הרגילה. רואים כל כך חוכמה, כל כך חיבור, כל כך אחדות. לא יכול להיות שאין שלמות שמחזיקה את כל זה. במקום אחר אומר בעל הסולם דבר מדהים, שיש שני חוקים במציאות, דיברנו על זה בהקדמה לפנים מהירות ומסבירות, יש את קיום הוויית המציאות ויש את הנהגת המציאות. שהנהגת המציאות לאחר חטא אדם הראשון ניתנה לקליפות. ואז מצד אחד אנחנו רואים שלמות אינסופית, מטורפת, אחדותית, מדהימה ביותר במציאות, אבל מצד שני, ההנהגה של המציאות בהרבה חלקים נראית מבולבלת, נראית סותרת, נראית נפרדת. אז בית ההפכים האלה באמת מבלבלים אותנו וגורמים לנו לחשוב שאולי אין השגחה. אז באמת הרבה עובדי עבודה זרה, הרבה שיטות קדם, המציאו כל מיני שיטות כדי לפצות על זה. הרבה אמרו, יש בורא לטוב ובורא לרע, למה? כי מצד אחד יש רע, יש דברים לא טובים. מצד שני, אתה רואה שלמות אינסופית. וזה היה בזמנם, היום בכלל דברים של גילוב, זה דברים שלא נתפסים. איך הטבע, האטומים, התת-אטומים, המעברי אנרגיה שלהם, הכוחות שמחזיקים את התת-אטום. חלקים תת-אטומים נעלמים ובאים, האלקטרון עושה מה שבא לו, קופץ ממסלול למסלול בלי היגיון. החלטה אמונית עושה. המדע לא מבין את ההסבר למה הוא יורד אנרגיה, בגדול זה החלטה אמונית של האלקטרון, אבל דברים מדהימים, אבל לא יכול להיות שאין אחדות בדבר כזה חכם, כזה מדהים, איך שהמולקולות בנויות, איך שהאטום פחמן יודע להתחבר עם הרבה אטומים בצורה מושלמת, דברים מטורפים, איך מערכת הכוכבים עובדת, איך הספקטרום של האור עובד, איך הצמחים עושים פוטוסינתזה, דברים לא נתפסים ומדהימים, יש אינסוף כוכבים כמעט. בעין יש יותר כוכבים מכל הגלקסיות, אולי בכלל, סליחה, בעין יש יותר אטומים מכל הגלקסיות באזור, או יכול שגם מכל הגלקסיות של שידועים לנו בטלסקופ. לא ספרתי, אבל כנראה שכן. דברים מדהימים. העין דומה לגלקסיה במבנה שלה, כמו עדשה. דווקא פתאום פה יש חמצן שאפשר לנשום, בכוכב הסמוך אין. איזה חוכמה מדהימה. אבל באמת התפקיד של הקליפות, וזה מתבטא גם מבחינה גשמית, מבחינה מדעית אפילו, מבחינת המולקולות אפילו, להסתיר. אז באמת המדע שחוקר חלקיקים תת-אטומים, שהוא כאילו יורד, יורד או עולה, לקיום המציאות יותר, או לעצם קיום המציאות, ורואה שהחוקים שם עובדים בצורה מאוד מושלמת, לפחות ביחס לחוקים המוכרים לנו, בצורה מאוד מושלמת ומאוד אחדותית, כי באמת הקליפות הן בעיקר פגעו בצד של הנהגת המציאות. כדי להבין את ההסבר המלא, אתם צריכים לראות, לשמוע ולראות את השיעורים של הקדמה לפנים מאורות ומסבירות, יש גם שיעור מיוחד על זה, אני חושב באות יוטט, אבל בקצרה, הקליפות פגעו בעיקר בהנהגת המציאות, זאת אומרת, ניתנה להם הנהגה של לממלכת הקליפות נמסרה הנהגת המציאות. לכן יש הרבה סדרים ובלבולים, אבל קיום הוויית המציאות ניתן להם בחלקו, אבל הבסיס שלו הוא זה ניתן לקדושה עדיין, זה עדיין בקדושה. בזה הם לא פגמו, הם לא יכולים לפגום. נגיד, כמו שיש לי זיווג תדיר ולא פסיק, וכל מיני דברים כאלה, ששם אין אחיזה לקליפות. לכן שהמדע באמת יורד ליותר דברים שקשורים לקיום המציאות העדין יותר, באמת הוא רואה שם אחדות, וככל שמתרחקים מזה, רואים שם
פחות אחדות באופן כללי, אבל בגדול זה מה שגורם לסתירה שמבלבלת, כי מצד אחד כזאת שלמות. אז המציאו כל מיני שיטות על זה, היום הוא ככה, יש את שיטת השניות, שיש גשמיות ורוחניות ביחד, וכל אחד אחראי למשהו אחר, והמציאו הרבה שיטות ודברים וניסו, יש את ריבוי אלוקויות, ראו תופעות שונות במציאות, אז זה אל הגשם, זה אל הרם, כי הכוחות שלהם סותרים, הפופיס בא בלילה, רבא ביום, רבים אחד עם השני, אז אין פה אחדות, כל אחד עומד בפני עצמו. המציאו כל מיני שיטות כדי... זה לא שיטות טיפשיות, כאילו, זה עבודה זרה כמובן, אבל זה בעצם לכאורה התפתחות של המציאות. אברהם אבינו היה מאסטר בעבודה זרה, כבודו במקומו, אבל הוא ידע את כל המסכתות של עבודה זרה. אבל מה היה ההבדל בינו לבין האחרים? מה שאמרנו בהתחלה, במאמר השלימות, שהוא חיפש את המשגיח, ואז הוא ראה גם את ההשגחה. אבל המדע, לא כולו, חס ושלום, לא מחפש את המשגיח, מחפש את ההשגחה, ואז הוא מפסיד את שני הדברים. זה כמו שאני בונה בניין בלי יסודות, הכל נופל. אבל כדי לחפש את המשגיח, מה צריך? לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. כולם יש נקודה שבלב. כולם, איך אומרים, אם החלקיקים התת-אטומיים, במהותם הם באחדות, כמו שהמדע גילה היום, אז מה, הנשמה, שהיא ודאי לאין שיעור גבוהה, מה, היא לא יכולה להיות באחדות, מחיית. אבל זה עניין של התפתחות, של סדר מדרגות, וגם סייעתא דשמיא. אחרי הכל, צריך סייעתא דשמיא. לא פשוט. אבל צריך להתחיל עם המשגיח. אז זה הטעות של המדע, אז לכן גם הוא, יש לו את כל הבלבולים שיש לו. אומר בעל הסולם, שבעצם עיקר היסורים והבלגן הזה שאנחנו לא מבינים את השגחתו התברך במציאות, לא פשוט בכלל. זה גם לא עניין של הבנה שכלית. יכול ללמוד, זה באמת נותן לי את הכלים והתורה עשה את זה, אבל זה עניין של, צריך להשיג את הדברים. היהדות בגדול מלמדת אותנו לעשות איזה פנימיות, חומת הקבלה בעיקר. כל חומת הקבלה מדברת על המשגיח וההשגחה. גם החוקים של חומת הקבלה הם נעלים לעין הערך, כי חוקי החומר מוגבלים, כימיקה עוסקת בכימיקלים, כימיה עוסקת בכימיה, במולקולות, ביולוגיה עוסקת ביצורים חיים, תאים, וכן על דרך זה, אסטרופיזיקה עוסקת בספקטרום של האור, בזכוכית מגדלת, כל תחום והתחום שלו. מחומת הקבלה עוסקת במחשבת הבריאה, אז היא כוללת את הכל בצורה הכי מדהימה. אם רוצים תורת המתרים, לא תורת המתרים, תורת המטרת הבריאה הם צריכים, תחומת הקבלה. בעצם תורת תיקון הבריאה קודם. נקרא חומת הקבלה כי צריך ללמוד לקבל, כי זה מטרת הבריאה. בכל מקרה, לא פשוט בכלל, אבל בגדול כל הבלגן שיש לנו, כי אנחנו לא מבינים את ההשגחה. השינוי צורה גם גורם לנו לא להבין את ההשגחה. ויש את העניין של הקליפות, כל העבודה, כל הייחודים, כל בירור, ניצוצות הקדושה שמדברים על זה רבות בלימוד, וכל התורה עוסקת בזה, אפילו שאני אוכל עוף, סליחה, לא עוף, עוף לא בריא, אוכל עוף בשבת, עוף אורגני, לא שיזריקו לו חומרים שיגדל בשבוע, עוף שאכל מינרלים בטבע ושאף אוויר טוב, ואכל הרבה סיבים תזונתיים, ואפילו אכל עצות, אוכל עוף טוב בשבת, אני מברר ניצוץ הקדושה, לא גשמי, מוכני עם בי. מה זה אומר? על ידי זה שאני משתמש ברצון לדבר טוב, אני מברר את הרצון שלי, מעלה אותו לקדושה. אבל עוף זה רק סימן, זה בא לגרות בי איזה עוף רוחני, שצריך ללמוד מה זה עוף. עוף זה כמו המלאכים. למלאכים אין ידיים, יש להם כנפיים. אז זה לא שאני אוכל עוף עכשיו גשמי, תיקנתי משהו, לא, ממש לא. אתה יכול לאכול 1,000 עופות גשמי ולא עשית כלום. אז זה יכול לגרות בך אם אתה בעל השגה או אם אתה
מתחבר לפנימיות, תיקון רוחני שאתה צריך לעשות, בתודעה הרוחנית שלך. צריך ללמוד איך עושים את זה. אבל אוב זה דוגמה קטנה, תפילין זה דוגמה יותר גדולה, לימוד תורה זה דוגמה יותר גדולה. הרי מה, כמו שאמרתי, מה עשה את כל הטכנולוגיה המטורפת הזאת? תחשבו מה היה לפני מאות שנים, כאילו היינו מטומטמים, לא ידעו כלום. פתאום הם ממש גילו דבר, המדע היום, האנושות מפותחת. תראו, אני מדבר איתכם במהירות האור. דרך הסיבים אופטיים. מגיע לקרן לייזר, מתמירה את זה לאותות חשמליים, עד שמגיע למסך ולספיקר, דברים מדהימים. מי מאמין שהיה דבר כזה? מי היה יכול להאמין? זה כמו בעולם הצילות, הידע עובר דרך אור. מדהים. זה יפה, גם זה קשור לפרסה שאברהם שבר את הפסלים. אז מה זה לשבור את הפסלים? כמו שהרב הרבה פעמים היה מזכיר את הנקודה הזאת. אז הפסלים זה התפיסה הגשמית, התפיסה החיצונית. פסל זה שאני נותן לדבר צורה פרטית נפרדת מהכלל. וזה דבר שהוא לא טוב. זה לא משנה כמה נהיה משוכללים מבחינה טכנולוגית. זאת אומרת, לפני 2000 שנה, הפסלים שלהם היו סטנדרטים. היום אתה יכול לעשות, הבנתי גם שזה היה משהו משמור זה נהיה תעשייה, אבל שמגלגלת מיליונים, שמשמור, אבל היום גם אתה יכול לעשות את הפסל מאוד מדויק מבחינה טכנולוגית, עדיין, איך אומרים, יש משפט כזה שהעולם אומר, עיניים של פסל תמיד חסרות חיים, אבל היום אפשר לעשות לפסל עיניים יפות, היום הברביות, מאוד אומנות, יש שם דברים מאוד מדויקים. אבל אין לו נשמה, זה לא משנה, זה פינוקיו. פינוקיוקית. אין לה נשמה. אז מה? אבל זה רק משל, הפסל האמיתי זה גם לא האייפון. הרי מה זה האייפון? לקחתי כוח מופשט שנקרא תקשורת. עשיתי לו פסל שנקרא אייפון. זה פסל לא טוב. אבל יש גם פסלים של בית המקדש, לא פסלים חס ושלום של עבודה זרה. יש קרובים, יש מנורה. למה זה מותר וזה אסור? מה ההבדל? מה, ספר תורה זה לא פסל? דבר עכשיו דוגרי. למה זה מותר וזה לא? מה ההבדל? זה דבר גשמי שנתת לו צורה פרטית כדי להעביר רעיון רוחני וגם זה. אז למה זה לא פסל? כי זה משהו מיוחד שלא עשינו מעצמנו. שניתן לנו מלמעלה, זה פרטים מיוחדים, זה כמו האמנות של המשכן, שזה לכאורה פסלים, אתה עושה אמנות, אתה עושה צורות גשמיות, אבל לא. זה צורות גשמיות מאוד מדויקות, בצירופים מאוד מדויקים, שבאו לגלות את הכלל. בסדר מיוחד מלמעלה שניתן. אז זה לא פסל, זה לא דבר פסול שמנותק מהכלל. זה לא גוף שהוא הפסל האמיתי, שהוא דבר אמת מצד עצמו. אלא זה חומר שבא לבטא נשמה, זה נקרא אפילו קדושה. יש בזה גדרים כמובן, אחרת תראו לאן הנצרות הגיעה, אבל זה דבר שונה. אבל יש את הפסלים שאברהם אבינו שבר, ואין הכוונה ששבר אייפונים, זה משל. כי יכול לשמש גם באייפון לדברים טובים. אבל פסל זה לא, שוב, זה משל. גם מה שהיה לפני 2000 שנה, זה לא שומעים טמטמים. גם כמו שכתוב בגמר, שואלת המלך מנשה באוב, ושאל אותו למה ואת עבודה זרה, אומר לו, אם היית בדור שלי, היית רץ אחריי. אלא היה שם רעיון מאוד גדול, הם ידעו לכוון את הפסל כנגד כוכב. כוכב זה נקרא כוח בו, כוח של טומאה. לא היו פריירים, היה להם, האנושות הייתה, נשארו להם הרבה חוכמות, מאדם הראשון, מנמרוד, מחוכמות של טומאה, היה להם אינטואיציה פנימית מאוד גבוהה, ידעו כישופים, מצרים היו חכמים. ידעו גם תרופות אפילו, לא היה להם טכנולוגיה, איך ידעו תרופות? שהתפרטנו לצד החיצוני, איבדנו את האינטואיציה הפנימית הזאת. יש כאלה שמנסים להחזיר אותה בעולם, יש תורות גם שמנסים לגעת בזה, אבל בגדול, העולם איבד את זה. פעם זה היה כזה בייסיק, בדורות קודמים, מאוד מאוד קודמים. ככל שהעולם התפרט לצד החיצוני, אז איבדנו את הרגישות הפנימית. אבל גם הרווחנו דברים אחרים מצד אחד. אז פעם ידעו דרך טלפתיה להתקשר, היום עושים את זה דרך פלאפון. לא משנה, אבל כל העניין של הפסל זה שבאים
לתת צורה פרטית לדבר נפרדת מהכלל. וזה אסור. פסל זה גם הגאווה של האדם. זה לא תעשה לך פסל ומסכה. מסכה זה מלשון, שזה הגאווה של האדם, שזה המסכה. יש גם מסך, זה דבר טוב, זה משהו אחר. יש את הגאווה. מה זה הגאווה? שאני נותן לדבר צורה פרטית נפרדת מהכלל. יש גאווה די קדושה, יש, שזה הענבה כבר, זה משהו אחר. והאיש משה ענב מאוד, יותר מכל האדם אשר על פני האדמה, אפילו יותר מהאדם הראשון. אבל הוא לא היה ענב מתוך שאין לו רצון. זו לא קדושה, זה מלאכים. היה ענב מתוך גאווה גדולה. זה המעלה שלו. לא כתוב ענב יותר מכל הזבוב חלילה, מכל אדם. היה לו את כל קומת האדם, ובכל זאת היה ענב. זה כוח שצריך לקנות. זה לא פשוט. אז אברהם שבר את הפסלים. דהיינו שבר את התפיסה הגשמית. אנחנו גם שברים את הפסלים הרבה פעמים, כי אין לנו ברירה. אנחנו רואים שהחיצוניות לא ממלאת אותנו, שהיא לא נותנת לנו את מה שאנחנו רוצים. רק הבעיה שאנחנו אחרי זה באים ומדביקים אותם עם דבק מהיר. ואז עוד פעם שברים, ואז עוד פעם מדביקים. צריך לשבור ברצינות, כמו אברהם אבינו, בלי להדביק. לא פשוט, זה עבודה. בכל מקרה, פסל זה לקחת כוח מופשט ולהלביש אותו. והכי חמור זה פסל שאני כאילו לוקח את הבורא עצמו ובא להגשים אותו לדבר פרטי, זה הכי חמור. אבל תבינו שפסל זה לא דבר גשמי, אנחנו כל הזמן עושים את זה מבחינה תודעתית, שאנחנו מגשימים את הבורא. זה נקרא, יש מלאך ממונה בגיהנום, מדבר על זה במאמר בו ידקלה, בזוהר שהוא נקרא דומה. לולי השם עזרת לי, כמעט שכנע דומה נפשי, שהוא כאילו מדמה לאדם של הבורא יש מחשבות של בשר ודם. וזה קליפה קשה ביותר, כי כל התפיסה שלך מעוותת, אתה תופס את הבורא כדבר חלקי. ואז כל המציאות שלך צרה מאוד, זה דבר, קליפה קשה ומזעזע, צריך הרבה הרבה מלחמה כדי לנצח חידומה. הוא אומר, לילה שם עזרת לי, זה דוד המלך אומר, מה אנחנו נגיד? לא פשוט, כי הרעיון שזה צד הפרטיות, הוא מסתיר את הכלל, זה לא פשוט, לא פשוט בכלל. צריך לזהר לדמות את הבורא למחשבות בני אדם. זה נקרא פסל. לקחתי מהבורא, עשיתי ממנו פסל. גם עגל הזהב. לכאורה, בעגל הזהב, הם התכוונו לאמנות של בית המקדש. מה זאת אומרת? הם רצו לעשות פרט שדרכם הם ישיגו את הבורא. אבל הבורא הוא מעל הפרטים. הוא אף פעם לא נמצא בפרטים. אתה עושה את הפרטים, ואז אתה כגירוי, ואז אתה מבקש מהבורא שייתן לך את הכלל. אבל אם אתה מנסה לעשות את הפרט כלל, זה לא מדע, אתה לא יכול לדרוש מהבורא. הרי מה זה עגל זהב? אמרו, אם יהיה לי עיגול של זהב, אם אני ארגיש את ההשתוקקות ברצון לקבל, אז אני יכול לעבוד את הבורא. זה שקר. זה לא שקר לכאורה, כי אנחנו כל הזמן חושבים על זה. אנחנו כל הזמן עושים עגל זהב. ואין הכוונה לאייפון, אני אוהב לרדת על אפל, אל תיקחו את זה אישית. אין הכוונה לאייפון מזהב במעדרה המוגבלת. אלא הכוונה שאנחנו מנסים להגשים את הבורא. וזה הפסל הכי גדול. יש גם פסלים אחרים, שאנחנו מגשימים את המלאכים, שאנחנו מנסים, אבל זה, הבורא הוא אחדות מעל כל הפרטים. וזה נקרא עבודה זרה, למה? כי זו עבודה שהיא, כמו שאומר הרבה, שהיא זרה לנו, היא שונה מדרך האמת. יש עוד הרבה מה לדבר מזה. אוקיי, נקרא את הקטע האחרון, ובעזרת השם שזה חייב לשבור את הפסלים כדי להתחיל להשיג רוחניות. שהפסלים זה באופן פשוט יותר כל התפיסה החיצונית והגשמית. כל עוד אני חושב שהגשמיות ייתן לי את המילוי, אנחנו כל הזמן חושבים ככה, כי יש אשליה של השתוקקות בגשמיות וזה מבלבל אותנו, אבל אין מילוי בגשמיות, מופת גלוי, אין חיסרון רק בגשמיות כלל. אמנם כל החיסרון והשלמות טובו ברוחני. אוקיי, וואלה, תפללו עלינו שנזכה לתראות את הפסלים, לא צחוק. ומה שצריך שידע עוד שהמצוי הזה יתברך שמו מוכרח שיהיה אחד ולא יותר. פירוש אי אפשר שימצאו מצויים רבים שמציאותו מוכרח מעצמו. אלא אחד בלבד צריך שימצא במציאות המוכרח והשלם הזה. ואם שימצאו נמצאים אחרים, לא ימצאו אלא מפני שהוא ממציאם ברצונו, ונמצאים כולם תלויים בו, ולא מוצאים מעצמם. כי אם זה לא אחד, זאת אומרת שיש משהו שמרכיב אותו, אז זה שמרכיב אותו הוא מעליו. אם
את הניקלאונים בגרעין אטום, איך שהם לא נקראים, איך יותר פשוט, אם הגרעין אטום מורכב לי מפרוטון ונייטרון, אז הוא לא אחד, זה אומר שמשהו מרכיב אותו. ואם הניוקלאונים מורכבים מקוואקרים, אז זה לא אחד, יש משהו שמרכיב אותו. אז כל עוד יש פה ריבוי, אז גם הריבוי הזה מתחלק, יש משהו שהוא מרכיב אותו. לכן חייב להיות דבר שהוא אחדותי, שאין שום דבר שמרכיב אותו. אבל כל העניין שהדבר הזה הוא מחוץ למסגרת ההרכבה, הוא מעל מסגרת ההרכבה, הוא מחוץ כביכול למימד הזה. כי כל עוד בתוך המימד הזה, אז כל פרט כפוף לכלל והוא נמצא. לכן הוא חייב להיות אחד ושלם, זה השכל הישר מחייב את זה. כי לכל תוצאה יש סיבה, זה חוק של לוגיקה פשוט, אבל החוק הזה עצמו מחייב סיבה ראשונית, והסיבה הראשונית הזאת חייבת להיות שלמה, כי אם היא לא שלמה, זה אומר שיש סיבה מעליה, ואז זה לא נגמר, אבל מצד שני הלוגיקה מחייבת את זה, שלכל תוצאה יש סיבה, אבל אם לסיבה יש סיבה, אז היא תוצאה, היא לא סיבה. אז אני סותר את החוק של הלוגיקה. למה? כי אני לא מגיע לסיבה ראשונית. המדע, נגיד, גם אם מקבל את החוק הזה, הוא מנסה להסביר את המפץ הגדול, שהיה נקודה אחת שהתחילה את הכל, לא מבין אותה, לא יודע מה היה לפניה, מה גרם לה, אבל אומר, כאילו גם בכלים, בצעצועים שלו, בכלים החד פעמים שלו, הוא מנסה להגדיר את זה, אבל ההגדרה שלו עדיין לא נכונה. למה? כי הסיבה הזאת היא מחוץ למסגרת הסיבה ותוצאה הרגילה. זו סיבה שאין לה סיבה. למה? כי עוד פעם, אם יש לה סיבה, אז היא לא סיבה, היא תוצאה. למה? כי היא תוצאה ויחס הסיבה מעליה. אז זה לא נגמר. אבל אם זה לא נגמר, זה סותר את חוק הלוגיקה שלכל תוצאה יש סיבה. לכן הלוגיקה עצמה מחייבת אמונה, מחייבת אקסיומה הראשונית. כמו במתמטיקה, יש אקסיומות. למה קבעת אקסיומות? שמעל אקסיומה תהיה אקסיומה אחרת. לא, אתה לא יכול, אתה אף פעם לא תגיע לתוצאה, אף פעם לא תגיע למשוואה. אתה חייב לקבל ודאי ראשוני שהוא מתחיל את הכל. זאת אומרת, השכל עצמו מחייב אמונה. למה? כי השכל עצמו מתחיל מנקודה מסוימת ונגמר בנקודה מסוימת. אז השכל עצמו מחייב אמונה, מחייב משהו מעליו, מחוץ למסגרת הסיבה ותוצאה הרגילה. שהוא הכלל שלו, שהוא התחיל אותו. אבל זה משהו אמוני, למה? כי השכל מחלק, השכל הוא מתחיל ונגמר. נגיד זה השכל, הוא מתחיל פה, נגמר פה. אבל יש פה משהו מחוץ לשכל, שהוא שלם. וזה הוודאי ראשוני, כמו שהרב אומר, שמתחיל את הכל, כולל את הכל, ואי אפשר בלעדיו. והוודאי הזה הוא מחוץ למסגרת הבריאה. או, סליחה, מחוץ למסגרת הנברא. וזה הבורא. דהיינו, הבורא, זה אומר, זה הגדרה, כפי שהרב אמר, איך אני תופס אותו כנברא כסיבה ראשונית. ככה אני קורא לו בורא. מה ההגדרה של בורא? הסיבה הראשונית להכל. ריבון העלמין. זה ההגדרה של בורא, זו באמת התפיסה הכי גבוהה שאני יכול לדבר ממנה. כמו שאומר, השם בורא מתייחד רק על החידוש. וזה הלוגיקה מחייבת, וזה אפילו, אני אומר, המדע מקבל את זה, כמו שהוא אמר במקומות אחרים, שזה דברים פשוטים לחכמי הטבע. כי המדע מקבל את זה בצעצועים, בדברים, ויש לו טעות שהוא לא מחפש את המשגיח, אז ממילא הוא מגיע לפירוד. שגילו את האטום, המדע מאוד התלהב, חשב שיכול להיות עכשיו הבורא, אם הוא יודע כימיה, ועכשיו בכלל אטומים, זהו, הבורא, פתאום הגיעו קצת לתורת הקוונטים, קצת הורידו מהגאווה, וואלה, אנחנו לא מבינים הכל, עיקרון היא הוודאות. אבל זה חוקים נמוכים, יש חוקים הרבה מעל זה. אז אם אני רוצה לדעת ולהשיג אחדות, אולי במקום להתעסוק בפרודות של תפוח, שזה גם חשוב, לדעתי אישית זה מאוד חשוב, אבל אולי עדיף שאני אתעסק בעולם האצילות, יכול להיות שהוא יכול לגלות לי יותר. יותר. האמת שהוא מגלה יותר, אין סוף יותר, אבל
שם אני צריך לחקור. לא, זה דבר מדהים, כי באמת יש משהו שהוא אחדותי, שהוא שלם, שהוא מקיים את הכל, מחזיק את הכל, מהווה את הכל. ובעצם זה גם הדבר שמשלים אותנו, כי אנחנו, הטבע שלנו זה להיפרד, להיות פרטים. זה כמו, זה נקרא זיווג רוחני, שיש משהו שמחבר את הכל, שזה הרגש הכי גבוה. הרי מה כל העולם רוצה באמת? גם בעלי התאוות, הם לא באמת רוצים את התאווה. זה הקליפות, עובדים עליהם, אבל כולנו. הם רוצים חיבור. מה זה, למה כולם רוצים אחרי זוגיות? למרות שזוגיות גורמת להרבה כאב ראש, להרבה כאוס, להרבה... רוב המלחמות בעולם זה לא בדתות, זה בזוגיות. ככה יגידו לפחות הרבה. אבל אנחנו נמשכים לזה מאוד. ורוצים את זה ושוקקים לזה. למה? למרות שזה הפכים, האיש ושע זה הפכים, זה בלגנים. אבל דווקא זה אנחנו, זה... כי זה סימן לחיבור בין בורא לבריאה, בין גוף לנשמה, בין אור לכלי, זה... יש שם ניצוץ מאוד גבוה שאלוקי שצריך להפשיט. וזה דבר גדול. לכן העולם שואף לחיבור, להשלמה. הוא לא דיבר על זה עדיין, אז אולי ידבר על זה פרק ב', אז... יופי, הוא ידבר על זה פרק ב', אז נשמור את זה לפעם הבאה. דבר יפה על הרעיון של השלמות, של האחדות, אבל נשמור את זה לפעם הבאה. אז בגדול, זה נותן הרבה נחמה והרבה שמחה והרבה... שיש כלל שמחבר את הכל, שיש מאחד את הכל. אחד המחלות הגדולות בעולם זה דיכאון. רוב האנשים מדוכאים, אגב, מסתירים את זה. מתחילים תרופות, סמים, לא יודע מה. אבל אם נהיה אמיתי, הרבה אנשים מדוכאים. למה? מה זה דיכאון? שאני מרגיש בודד, נפרד. אני יכול להיות בקהל של מיליונים ואני מרגיש נפרד. תראו את הסרטון הזה, בין הסרטון יפה של איזה אומן, שמעביר מאוד יפה את הרעיון. תראו בקבלה למתחיל באתר, איך זה נקרא, שהרצון לקבל סופי, משהו כזה. הרצון לקבל הוא דבר מת, יש כל מיני... יש שם סרטון יפה שמעביר בצורה אמנותית את הרעיון הזה. אבל הדיכאון זה דבר שמאוד חזק היום, זה אחד המחלות הקשות. התרופה הרי לא מתקנת את הנשמה, היא רק מסתירה את הפגם. תחזור בגלגול, זה לא פשוט. אבל אחד המחלות זה דיכאון, אז עושים הרבה דברים כדי לשכוח מדיכאון, לוקחים סמים, עושים תאוות בלי להפסיק, זה לא ממלא, אבל עושים, אין מברירה, צריך ליהנות. אבל זה אחד המחלות, אבל זה רק ענף. השורש הזה זה הבדידות, כאילו שהכלי מנותק מהאור. רק בגלל שאנחנו חושבים שהאור גשמי, אז יש ייאוש בעולם פרט, אבל כמו שהרב אומר, אין ייאוש בעולם כלל. אז קליפת הדיכאון זה קליפה מאוד קשה. אפשר אולי לקרוא לזה אבדון. צריך להיזהר מזה. בעזרת השם, לא פשוט, לא פשוט בכלל. אמרתי היום לא פשוט הרבה. למה? כי למדנו על זה שהבורא לא פשוט. אבל דווקא הלא פשוט של הבורא, זה מה שעושה לנו הכל פשוט. אבל המורכב שלנו, אפשר לנו את הדברים ללא פשוטים. אז מה נעשה? נחבר את המורכב לפשוט. נחבר את הבריאה לבורא. כל חיסרון, לא, כל גרעון שמגיע מיתרון הוא יתרון. כל גרעון שמגיע מחיסרון הוא גרעון, כמו שהרב אומר, לא, עוד פעם. כל יתרון שמגיע מיתרון הוא יתרון. כל חיסרון שמגיע מיתרון הוא גרעון. בעזרת השם שנזכה להתחבר לשלם. ואם נסכם בצורה ממש קצר מה שאמרנו, הבורא הוא שלם, פשוט, אחדותי, האחדות הכי גבוהה שאפשר לתאר. הוא שלם בכל השלמיות, הוא בלתי מורכב, כי מורכבות מבחינתנו זה שניות, זה רצון לקבל, בוודאי הוא מחוץ לכל רצון לקבל. הוא סיבה ראשונית מעל הרצון לקבל, שמבחינתנו אנחנו תופסים אותו כרצונו להטיב לנבראיו, כמחשבת הבריאה,
שהוא נקרא בורא על שם זה שהוא הסיבה הראשונית, על שם זה שהוא ריבון העלמין, דלת מחשבה תפסה בכלל וכלל. זה דברים פשוטים וגיוניים, אם חוקרים אותם ואם מגלים אותם, וגם המדע מקבל אותם פשוט בכלים חד פעמיים, בדברים נמוכים יותר, והוא אומר, זה מומת על פי הטבע, זה דבר פשוט. השכל הישר מחייב את זה, שיש ודאי ראשוני, שיש אקסיומה. זה משכלות ראשוניות. לא צריך להוכיח שצריך הוכחה. למה? כי הלוגיקה שלך בנויה בצורה כזאת. זה דבר טבעי. אתה לא צריך להוכיח את ההוכחה. למה אתה רוצה הוכחה? כי התודעה שלך בנויה בצורה של קודם ונמשך. אז זה מחייב לך שאתה רוצה הוכחה. אבל אתה לא מוכיח את ההוכחה. למה? כי זה אמונה, זה דבר שתבוא בך. אתה לא יכול לחשוב מחוץ לקודם ונמשך. גם משוגע, אם הוא לא מודע לקודם ונמשך, זה עדיין פועל עליו. זה לא משנה, זה גם פועל באטומים. זה לא משנה. זה דברים שהם פשוטים, שהם מושכלות ראשוניות. רק צריך התבוננות, צריך להתבונן. בעזרת השם שנעשה ונצליח, ונזכה לשבור את הפסלים, ונזכה לבנות אומנות של בית המקדש, ונזכה אולי לטעום במשהו מן המשהו של אחדות ושלמות הבורא, וזה ודאי, כמו שהרב אומר, מה זה רפואה? לחבר את הסופיות לאינסופיות. לחבר את הפרט לכלל. כל פרט כפוף לכלל בו נמצא, וודאי, אם אנחנו כפופים לכלל שזה הבורא, שזה המשגיח, אז ודאי, השלמות לא תסולה בפז, ובלתי תתואר. אמן. כן יהי רצון. תודה רבה.